איך אני מגיע ל... תראה, תעצור. כשאתה הכרת אותי, קיבלת המון. נכון. גם היום אני מקבל המון. בסדר, אבל אז חשבת, אבל אז חווית יותר שאתה מקבל המון. אבל אתה מקבל, לא משנה. בחוויה שלך אתה חווית יותר שינוי. נכון, דיברנו על זה גם בספורט. לא, אבל אני אגיד לך למה, לא, לא, לא. אבל יש פה משהו אחר. כי אז אתה ידעת, הייתה לך מטרה. נכון. הייתה לך מטרה, נכון, אני מסכים. והמטרה הזאת כאילו היא הייתה כמו סוג של מפוח כזה ששואב. כן, המטרה היה לי חרדות, סבלתי באופן די... אתה אמרת, אני רוצה להיפטר מזה, וכל זמן שחשבת שיש משהו שיכול לפתור אותך מזה, אתה אמרת, אני אעשה אותו. ולא עניין אותך שום דבר מעבר ללהיפטר מאותה חברה. ואז הבנתי, אישה... רגע, תעצור. אבל אז באותה תקופה היה לך רצון, רצון מוגדר, זאת אומרת, אתה רצית משהו, כי ידעת להגדיר מה אתה רוצה. אני באופן יחסי יותר מפוקס על זה, כן. באופן יחסי, כאילו... מה באופן יחסי? אני זוכר לכל מה... אני זוכר, מה באופן מסובר? תראה, אני סובב מחרדות, אני באמת להשתגע, מה אני עושה? כן. היה לך, היה ברור מה אתה רוצה, היה ברור מה אתה רוצה, ואתה הלכת ועשית את מה שצריך כדי להיפטר מזה. ובאופן יחסי אפשר להגיד שהחרדות ההן אינם. נכון. יפה. עכשיו אתה כאילו משכת מכוח אנרציה. עכשיו תראה, בעיקרון... לא, אני אגיד לך מה קרה לי בראש, כאילו. הבנתי שהסיפור הזה... כשאני שואל אותך מה אתה רוצה, לא מה הבנת, תקשיב מה אני מנסה להסביר, כשאני שואל אותך מה אתה רוצה, אז לקח לך פחות משנייה להגיד מה אתה רוצה. נכון. אבל כשאני שואל אותך מה אתה רוצה, אתה מתחיל לחשוב מה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה. נכון. עכשיו, זה שאתה לא יודע להגדיר מה אתה רוצה, זה מבורך. אבל השאלה כמה אתה חווה שאתה רוצה בכלל. אני עדיין לא סגור מה אני רוצה. לא, לא מה אתה רוצה. כן, אבל אם אתה לא סגור מה אתה רוצה, למה הלכת בבוקר לעבוד? לא, כאילו... זה כאילו... איך אני אסביר את זה? זה יותר מוגדר לי כמה אני רוצה באמת. זה כאילו בשבילי זה... אז למה הלכת לבוקר לעבוד? הרי אתה עוד לא סגור מה אתה רוצה באמת, אז למה... כי יש לי את הרצונות לשרוד, לאכול, לשתות ולא... תראה, עוד פעם, בוא נחזור בהתחלה. כשאתה באת בעבר, אתה באת עם רצון. היית מודע לרצון שלך. היה לך רצון שהיית מודע אליו. נכון. עכשיו, הרצון לא נעלם. אוקיי, אתה יכול להגיד שאתה חווה פחות חיסרון, שזה אומר סוג של סובה לצורך העניין. היית רעב, מילאו לך את הסובה, אבל שאתה אומר, אני לא רעב. או לא חווה רעב, או לא מודע, כאילו, זה... אתה חווה רעב, גם אתה לא יודע להגדיר אותו, אבל אתה חווה רעב כלשהו? כן. כן. יותר מבעבר או פחות? יותר מבעבר. בסדר, זה הגיוני שזה יותר מבעבר. עכשיו, אם זה יותר מבעבר, אז איך יכול להיות שאתה מתברדק מולי? זאת השאלה. כי... איך יכול להיות? אוקיי, כי... שנה, זמן מסוים להגיחה, אני מקבל באופן... קודם כל אני הבנתי ש... שכאילו, אתה נותן לי את המידע, אני פשוט לא רוצה לראות אותו. נותן לי את המידע, מישהו כאילו נותן לך משהו, לא רואה אותו, לא רואה אותו, לא רואה אותו. אוקיי, אז נשב עם עצמי, נשב, ננסה לעשות את זה סוג של פעולות, כי בכל זאת כאלה באחרות, כדי לנסות להבין את זה יותר. המקום הזה... למה אתה אומר לשב עם עצמי? למה אתה עם עצמי? כאילו, לשבת, הבנתי, למה עם עצמי? אולי נשב עוד עם אליעד, על דברים חדשים. אולי את אותם דברים שאתה רוצה לשבת עם עצמך, אולי אותם תשב איתי. כי אני שומע אותך, זה לא עוזר לי. אתה לא שומע למה אמרתי? אה? אז מה זה זוכר שאתה שב עם עצמך? הרי זה אותם דברים בדיוק. לא יודע, אולי אני צריך להגיע, אולי אני צריך להגיע. אבל זה אותם דברים בדיוק. אם כבר שמעת אותם, אז זה אותם דברים בדיוק. מה זה זוכר שאתה שב עם עצמך? אני... מה זה לשבת עם עצמי? אני... את הדברים שאתה בא ואומר לי, אני מנסה להבין אותם... אל תסתבך. החיסרון שלך זה פשוט שאת כל הפלפולציות אתה מכיר על הנושאים האלה. אתה לא מכיר את כל הפלפולציות על הנושאים האחרים. זה החיסרון שלך, אוקיי? איזה נושאים אחרים? אתה רוצה לעשות עכשיו משהו, כן. אתה צריך, המוח שלך כמו שאתה פה,
צ'ק, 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 כמה שהוא מהיר, אותו דבר עם הסיפור שם. זה נקרא נושאים אחרים. אתה מדבר עם מישהי, אתה צריך במקחת לראות את כל הדברים, כל ההיפוכים, כל המצבים. אני לא רואה את זה. רגע, בסדר. זה מה שאתה צריך. אני רואה יותר, אבל אני רואה. זה מה שאתה צריך. אתה צריך את קו החשיבה הזה, להלביש אותו שם. זה מה שאתה צריך. אבל אנחנו עכשיו עברנו נושא. עברנו נושא. אולי זה בסדר שעברנו נושא, אבל עברנו נושא. אני שואל עוד, אני מסביר לך ממני, תקשיב. אני בהתחלה לא רציתי חרדות. בדיוק את אותו סיפור, לא רציתי חרדות. מזה התחיל הסיפור. הרגשתי שיש לי חרדות, לא רציתי חרדות. משם לפה, מפה לשם, הבנתי שהחרדות טובים ממה שאני רוצה. אמרתי, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה. אוקיי? עכשיו, חייב להבין למה אני רוצה את זה. מפה לשם, משם לפה, אמרתי, אני חייב להבין מה קורה סביבי, כדי שאני אולי אבין בסוף למה אני רוצה את זה. אז התמקדתי בלהבין תהליכים. פשוט מסרתי נפשי להבין את העולם. אמרתי, אני חייב להבין כל דבר שקורה פה, אני חייב להבין אותו. עכשיו, בוא נחזור עוד פעם. מה קורה אצלך? אם אתה אומר שהיום אתה חובר חיסרון יותר גדול מפעם, זה מה שאתה אומר. כן. מה זה אומר? מה זה מתבטא? ומה, בדיוק מה שדיברת, לנסות להביא תהליכים, רק שהמוח שלי... רגע, לא, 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 לא. אתה אמרת שאתה חובר חיסרון יותר גדול מפעם. מה זה מתבטא חובר יותר חיסרון? ומה זה מתבטא כאילו במה ש... חובר החיסרון, מה הם מתבטא? אני מודד אותה לפי כמה שאני מתעסק בזה. כמה שאתה מתעסק בזה? במה אתה מתעסק? בלחקור... והיום אתה מתעסק יותר פעם? כן. באמת? כן. איך זה יכול להיות שאני לא מודע לזה? זה בדיוק כמו שאני אנסה להסביר לך. רק שהמוח שלי כבר נהיה... אז איך זה יכול להיות שכל פעם שאתה נפגש איתי, עוד פעם לאחרונה, בחווה שלי אתה קצת יותר ערני במפגשים. קצת. אבל לא ראיתי, לא ראיתי איזה משהו דרמטי. תסתכל. אני לא רואה, זה אחד הדברים שמתעסקים. אבל אתה אומר שאתה, אבל לא, לא ראיתי בחוויה שלך איזה חוויית לימוד, חוויית משהו. אתה בא, אתה עוד אתמול אומר לי, יש לי איזו שאלה שהיא לא מוחשית, לא חוויתי, אני רוצה לשאול אותה. אוקיי, אתה אומר לי כבר פילוסופיה, אבל אתה מעלה לי בפני איזה נושא מסוים. ויש לי שאלה עליו עדיין, מה לעשות? אני לא מבין, לא מבין עדיין. מה זה קשור לזה שאני רוצה להרגיש טוב? קודם כל, לא העליתי בפניך נושא, העליתי בפני מישהי אחר לנושא. לא שאני אמצע, אני לא... העלית בפניי, זה לא שאני מדבר איתך, ואני לא רוצה שיחה בורך. לא, התכוונתי, לא העלית בפניי, בפניי. לא בפניך. לא בפניי, או, אוקיי. לא בפניי נושא, הוא שומע. כן, אבל אם הבנת שבסופו של דבר אתה צריך להתחיל מדברים אחרים. אני מסביר לך עוד פעם, כשאתה בא למפגש, כשאתה באת לפני שנתיים למפגש, אתה, היה לך ברור, אני רוצה את זה. אני רוצה... אתה רואה שם החרדה? לא רוצה את זה. אני רוצה להיות שם. אלך ברור, ואז היית מרוכז, איך אני באמצעות זה מגיע לשם. הגעת לאותו שם? עכשיו, כשאתה אתמול הגעת למפגש, אתה היית בחוויה של, אלך ברור מה אתה רוצה לשים במפגש? לנסות להבין אותך, להבין מה שקורה. זאת האמת. הכי קרוב. לא, עוד פעם. זה הרצון, לא, אבל השאלה, בסדר, זה מה שרצית, אוקיי? אבל השאלה זה, הרצון הזה היה חזק בתוכך כמו הרצון ההוא להיפטר מהחרדה? זאת השאלה שלי. כי אם באמת, כמו שרצית להיפטר מהחרדה, ככה אתה רוצה באמת להגיד אותי... קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאני לא כזה במצב... אני נמצא חצי בבועה כבר כמה זמן, וגם יש חרדות הולכות ובאות, זה לא שזה... אבל אני פשוט למד... אתה חושב שאני לא יודע שיש חרדות באות ואוכל? ברור, אבל באות ואוכלות עד הסוף. נכון, אני מניח. והם אפילו יותר מפחידות לפעמים. כי באים אליי כל מיני גלים כאלה מאוד מפחידים. פתאום מאוד מאוד מפחידים. איכשהו, אני, לפעמים אני קצת לוקח אחורה, כי אני מפחד, מה אני עושה? אני מפחד. מפחיד אותי. בוא נעשה, אני צריך לספר לך. מפחיד. אחורה ממה? אה? אחורה ממה? כאילו, לא לחשוב על הדברים האלה. כאילו, תחשוב על משהו אחר. אז אני ככה נמנע, אני אומר לך, אוקיי, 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 שם זה... אז אני חוזר. אבל אני מפחד.
מפחיד אותי. מה אתה רוצה להגיד לך? מפחיד אותי. אני היום דיברתי עם מר בן, התחלנו לדבר על דברים, פתאום הרגשתי כאילו שאני, לא יודע, פתאום הרגשתי זה, התחלתי כאילו לחפש את עצמי, לא יודע. אז יש כל מיני, אני מצד אחד עומד בעומסים של... אני בזמנו, אני החלטתי, אני לא ממשיך את החיים עם פחד. לא מעניין אותי מה, אני החלטתי שאת המנגנון עצמו אני רוצה לחסל. על הרמה העקרונית, אני לפחד לא רוצה. בסדר, אני אשמח עוד... אבל זה כבר לא עניין אותי בכלל, כאילו, נכון שפחדתי גם בחיפוש עצמו, אבל ברמת ההגדרה אמרת, אני רוצה להיפטר מהאופציה של הפחד, אני חייב להבין מה מעניין את הפחדים האלה, ואז גיליתי שאני לא רוצה. אמרת, אני חייב להבין למה אני לא רוצה, אבל כאילו בהגדרה זה לא אני רוצה להיפטר מפחד מסוים, אני רוצה להבין למה אני פוחד. באופן עקרוני, למה אני פוחד? רוצה להבין את זה, מה מפחיד אותי? למה אני מפחד? תחת, מה אני מפחד? ועד שלא נפטרתי מהפחד, אחר כך היו דברים יותר גרועים. לא לפחד זה ברבה קטנה. תבין, זה שאני לא רוצה את זה, שאני לא רוצה את המציאות. זה ביותר חמורה מלפחד. לפחד זה רני ממש יהיה לי. אז גיליתי שרני כבר עכשיו, שאני אף פעם לא רוצה את המציאות איך שהיא. אז זה היה עוד יותר, זה היה משימה יותר קשה. אבל... עכשיו בוא נחזור אליך עוד פעם, רק אז תעשה את הקבלות אליך, עכשיו בוא נחזור עוד פעם. מה הסיפור שלך? אני אגיד לך, אולי זה יעזור ככה בעל הזה. ומה אתה חושב שהסיפור שלך? כשאני אומר, כאילו, שואל את עצמי מה אני רוצה, אני... מה אני רוצה במובן של מה אני מחפש? אני מחפש. אז אני אגיד לך מה קורה, כי כל דבר שאני אומר אותו, אני כאילו מבין שזה לא זה, אני מבין שזה לא זה. אתה חווה שזה לא זה, או מבין שזה לא זה? אני לא יודע... אבל עובדה שאתה עדיין עושה פעולות, עובדה שאתה עדיין הולך בבוקר לעבוד, עובדה שאתה עדיין אוכל. עובדה, זאת אומרת, עדיין כן יש איזה משהו שמניע אותך בכל זאת. כן, אני כאן עושה דברים, אני מרגיש כמו איזה רובוט בתקופה. אני יודע שאתה דיווח לרובוט, אבל זה לא נכון. אם היית רובוט, גם לא משלמו לא, נכון, אתה צודק. אבל באופן יחס... לא באמת פועל כמו רובוט. יכול להיות, תראה, אני אין לי מושג, אני לא רוצה כלום, אני פועל כמו רובוט, לא יודע שום דבר. לא, זה לא נכון. באופן יחסי אני פועל יותר רובוטי, באים, אומרים לי, זה העבודה, אני אפילו לא שואל מה... אבל זה לא באמת האמת, לא. אתה לא שואל כי הבנת שזה לא משנה לך. נכון. אז לא בגלל שאתה פועל כרובוט. אתה פשוט הבנת שזה לא משנה לך. לא, אני... לא כרובוט. ואם אומרים לך, אתה צריך לעבוד קשה פי 100, כן היית שואל. כן. אז אתה לא עובד כרובוט, אתה לא שואל כי זה לא משנה. אוקיי. אתה לא רובוט, אל תיווח לי לרובוט. אתה לא רובוט, אתה לא באמת חובש את הרובוט. שתגידו לך, תעבוד עכשיו כפול, תגיד בסדר, אין, אני רובוט עובד. בסדר, לא רובוט, אל תיווח לי לרובוט. יש משהו שמניע אותך, אתה באמת צריך היום עושה פעולות. אם היית אומר, אני קם בבוקר, אני יושב במיטה, אני לא עושה כלום, אוקיי, אבל אתה קם, אתה הולך, אתה פועל, אתה משנה, אתה מניע. מה, כל זה כדי לא להיות רעב? כל הסיפור הזה אתה עושה אותו כי אתה לא רוצה להיות רעב. הרי תחשוב, אם תשאר במיטה, מה יקרה? ולא תלך לעבוד, מה יקרה? אז בסוף תהיה רעב. אז כאילו, כל הסיפור הזה אתה עושה כדי לא להיות רעב לכמה שעות. לא, זה לא לטעות, זה להרגיש חרה, זה לא אכפת לי. מה תרגיש חרה? מזה שאתה לא תלך לעבוד את המחשבות? רעב, של ספקות, מחשבות, חרה. אז אתה הולך לעבוד כדי לברוח למחשבות? לא הבנתי. גם? איזה מחשבות? אתה באופן עקרוני פשוט אין לך כוח, כאילו לא בא לך לחשוב, אז אתה אומר לך לעבוד. משהו כזה. גם משהו כזה. לא, הכוונה, מה זה מחשבות? כאילו, אם דוגמה, אני עכשיו יישב במצפה, אני יישב, אתה זוז. לא, לא אתה זוז, פשוט תמשיך לנוח. בואו תשב, תנוח. לא, זה גורם לי לעבוד. כי אני לא רוצה את זה. לא רוצה לשבת, לא רוצה, יש לי איזה קוצים. אבל גם לעבוד אתה לא רוצה. גם לעבוד אני לא רוצה. נו, לא יודע מה אני רוצה. איך שאני יישב ככה, זה לא יהיה טוב. אני אקום, אני אזוז, לא טוב, לא, משעמם. אתה משהו מפספס בסיפור. אוקיי. אני מפספס משהו בלהבין אותך, ואתה מפספס אבל משהו בסיפור בכל מקרה. עכשיו, מה אתה מפספס בסיפור? משהו פה מתפקשש, אתה מסתיר, אתה מסתיר משהו. יכול להיות, אני אשמח שתגדל לי. לא, מעצמך אתה מסתיר משהו, סביר. אמרת, אתה לא רוצה לפחד. עכשיו, אתה טוען, יכולת לטעון, אוקיי, אני לא מפחד, ולא אכפת לי, וזהו. אבל אני מפחד. לא. אתה עדיין רוצה להיפטר מהפחדים שהוא פעם, גם היום, כאילו,
אתה עדיין אומר, אני נלחם בפחד כמו שאמרת פעם? זה פחות מעניין אותי הפחד. אוקיי, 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 אוקיי. השאלה היא, מה ממלא את מקומו של הפחד ברמת ההגדרות? מה הרצון שמניע אותך? אולי אני אספר לך לסיפור, אולי זה יעזור לך לנתר. עד יש לי את הקטע, אז אני אומר, מה יהיה? לא, דרך אגב, אני מבין מה מניע אותך, אבל השאלה אם אתה מבין, אני רוצה לגרום לך שתבין מה מניע אותך, כדי שיהיה אפשר לעבוד איתך, אז אני רוצה שיהיה לך ברור מה אתה מחפש, שיהיה לך, הנה, בוא תראה. אני אתן לך, עשה לך איזה סיפור, אולי תוכל לחלוץ מזה שעוד איזה, כי אני... אני יש לי בראש איזה מחשב רב, ואת רואה לה, לא יודע מה יהיה במה, כאילו מחפש תעודת ביטוח, לא יודע, מחפש תעודת ביטוח בחיים החורבנים האלה. מחפש איזה משהו, לתפוס בו משהו. אני אומר, כאילו, אם אני אעביד את זה, אולי שקט, כאילו, משהו בסגנון הזה, לא שקט שקט, השקט הזה, כאילו, משהו במובן ה... כאילו... אני השאלה שלי היא כזאת, תקשיב משהו פשוט, אני מנסה להבין משהו פשוט. איך יכול להיות שיש מפגש ביום X, יש אירוע חברתי באותו יום, ואת הולך לאירוע חברתי. עכשיו, יש כמה אפשרות איך זה יכול להיות. אם אני מנתח, יש כמה אפשרות. אפשרות אחת הוא לא רעב. אוקיי, לגיטימי, לא רעב. מה זה אומר לא רעב? זאת אומרת, היה רעב, אכל. איזה אפשרויות יכול להיות? לא, זה לא מספיק מדויק. לא רעב ספציפית לשיעור הזה. לא, לא נכון. אתה רעב, אתה לא מפספס אפילו דקה אחת. זה נכון, אבל שאני לא מספיק. שבן אדם צריך כסף לניתוח, ויש לו עבודה בסוף שבוע, אז הוא ממשיך לעבוד, הוא לא אומר, טוב, מה אכפת לי? לא, אני צריך את הכסף לניתוח, אני חולה, אני רוצה להתרפא כמה שאתה אומר. זה לא מעניין אותו עכשיו, הוא לא אכפת לו בדרך, הוא לבית חולים, הוא לא עוצר לבדוק מה קורה בנוף מסביב. אני מזכיר לך שאני לא יודע למה אני רעב בכלל. תעצור רגע, תעצור. אחד, אפשר להגיד, הוא לא רעב. מה זה אומר לא רעב? אני מנתח את אחד העניין. מה זה אומר לא רעב? זה אומר, אני לא בן אדם להגיד, תראה, אני באותי משתי, פתרת לי את באותי משתי, זהו. זה הכל, תראה, אני לא הסתדרתי עם העניין שלי, פתרת לי, באתי ליד, פתר לי את זה. זהו, אין, לא מחפש יותר, סבבה. עכשיו, אני שאלתי אותך, האם אתה חש רעב? אמרת, שאתה חש רעב יותר מקודם. עכשיו, אני אומר, אולי לא מוגדר לך מה אתה מחפש. גם יכול להיות. עכשיו, פתאום אתה אומר, עכשיו, אם לא מוגדר לך מה הוא מחפש, אז בגלל שלא מוגדר לך מה הוא מחפש, הוא כבר לא יודע מה יכול להביא לו פתרון, כי הוא לא יודע מה הוא מחפש. אבל הוא מבין שהוא מחפש, הוא רק לא מבין מה הוא מחפש, ומאחר שהוא לא מבין מה הוא מחפש, הוא לא מבין מה יכול להביא לו את מה שהוא מחפש. אבל אז אתה פתאום אומר לך שכן, ואז אתה פתאום כן מביא לי הגדרות למה אתה מחפש. אבל אם יש לך הגדרות למה אתה מחפש, נגיד אמרת פחד מוות, האם אתה באמת חושב שאותו... שמה לדעתך יקדם אותך יותר לי? בהנחה שאתה באמת, מה שמניע אותך זה נגיד פחד מוות. פחד מוות, נניח, או פחד מאחרי המוות או משהו. נניח, האם אתה באמת חושב שאותו מפגש חברתי יקדם אותך להתמודד עם אותו פחד מוות יותר מעוד נושא חיתי? ברמה הלוגית. יכול להגיד כן, אוקיי, עניין אחר. כי אני חושב שבהיגיון, מה אתה חושב? אני אגיד לך מה, יש יתרונות וחסרונות שם, ויש יתרונות וחסרונות. לא, אתה תענה למה שאני שאלתי, לא אתה יתרונות וחסרונות. האם אתה חושב בסוף, בהנחה שמניע אותך הרצון להיפטר מפחד מוות? אמרת שיש לך משהו עם המוות. כן, זה לא רק זה, אני מסכים. לא, לא רק זה. בהנחה שזה מה שמניע אותך, לא רק זה. אוקיי, אם זה מה שמניע אותי? בהנחה שזה הדבר שמניע אותך. אם זה רק מה שמניע אותי, אז איפה שאני חושב שיהיה יותר פתרון. אז אתה יכול לקרב אותך, מה מגדיל את הסיפור? בוא ניקח, בפשטות, אם אני רעב עכשיו שבוע, איפה שמחלקים אותך? אני למה שאני שאלתי. אוקיי, כן. בהנחה שמניע אותך, אני מנסה לזוך להבין את עצמך, בהנחה שמניע אותך פחד במוות, בהנחה שזה המניע שלך, זה הדרייב שלך, זה מה שאתה מחפש. אתה כאילו חי את החיים, בתוך אתה מחפש משהו. עכשיו, אתה אומר, יכולת להבין קודם, אני לא מחפש. עכשיו, אתה אומר, אתה מחפש. עכשיו, השאלה היא, מה אתה מחפש? עכשיו, אתה אמרת, אני מחפש אולי להיפטר מפחד מהמוות. אולי. בהנחה שזה מה שאתה מחפש, ואתה מודע לזה שזה מה שאתה מחפש, איפה אתה חושב שיש יותר סיכוי שתיפטר מפחד מוות, באותו מפגש חברתי או בלימוד? הגיון אומר שבלימוד. אני
הגענו עושה בלימוד. כאילו, מה אתה באמת חושב? אתה חושב שעוד שלושה ימים בטלה איפשהו קשקשת כזו או אחרת, זה מגדיל את הסיכוי לזה שלא תפחד פחד מוות? אבל אתה כבר קשקשת עם אותם אנשים מספיק, אתה מקשקש איתם אחרי לפני. כן, אבל זה לא בדיוק נכון. מה לא נכון? כי הקשקוש זה סוג של... קשקוש, אני מבין שזה סוג של קשקוש. אבל אתה צריך להבין משהו, שהשאלה זה לא למה אתה מקשקש איתם, השאלה זה למה אתה מקשקש על חשבון משהו אחר. כי פה זה לא רק אני רוצה לקשקש איתם אולי נגיע לתובנה, זה אני רוצה לקשקש איתם, אבל אני חושב שזה מגדיל את הסיכוי יותר מהאלטרנטיבה. אני... אני לא יודע לגבי זה טוב. אני לא יודע לגבי זה. מה אתה לא יודע לגבי זה? לא יודע לגבי זה, תשמע, אני שנה וחצי, שנתיים איתך. עם הלימוד, נו. באופן יחסי, אני מרגיש בעולם שונה לגמרי, לא יודע, שונה, אבל די שונה מזה, ואני לא שונה סיפורים. ובאיזשהו שלב, אני מניח ששמת לב שרציתי קצת איזה סוג של עצמאות, לחפור, לראה סיפורים עניינים. ואם הייתי מרגיש, שכל שיעור איתך היה... הייתי, לא, זה הדבר, כאילו הייתי מרגיש לי, זה מה שיקדם אותי, זה מה שזה, אז הייתי שמה... אבל זה גם, כן. כשהייתי שמה, הייתי רק שמה אפילו. אבל אני לא מבין מה אני רוצה כבר, אני כבר לא יודע מה. זה בדיוק מה שאמרתי, אז בוא נחזור עוד פעם, אז בוא נחזור להתחלה. תראה, או שאתה לא רוצה כלום, ואתה סתם מלבל לעצמך את המחור. יכול להיות. בסדר, אז רצוי שתגלה את זה. אז זה מה שזה אוקיי. אז כרגע, או שאתה לא רוצה כלום. וואלה, אני לא רוצה כלום בכלל, לא, מבחינתי לא רוצה כלום. או שאתה רוצה משהו, ואולי, אולי אתה מתעלל בעצמך, אולי אתה פשוט מעריך, כאילו, תהיה חולה יותר זמן. אז, אז, אז בוא נבין, או שאין מחלה, או שתתרפא. או שאולי יש לך מחלה בריאה, גם זה יכול להיות. אולי זה יותר טוב שאתה חולה ולא מתרפא. אבל בוא תנסה להבין, בחשיבה ההגיונית הרגילה, בהנחה שיש לך מחלה ואתה רוצה להתרפא ממנה, אז בוא תנסה להבין מה המחלה, מה אתה מחפש. כי אני זוכר אצלי שככל שנכנסתי יותר לעניין בהבנה שלי, ככה גם נכנסתי יותר לעניין בהיקף של הדבר. אני מרגיש, אני לא יודע, יש לי פה איזה סוג של... אני לדוגמה, הייתה לי פעם מחשבה שאמרה לי, אני רוצה להרגיש טוב מבפנים. מה זה לא להרגיש טוב מבפנים? אני רוצה שהתחושת הטוב תבוא מתוכי בלי להיות תלוי באירועים חיצוניים. ככה החלטתי. מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב, אבל אני רוצה שזה יבוא מתוכי, לא רוצה להיות תלוי במה שקורה. אני רוצה שיהיה טוב מתוכי, נמאס לי שכל הזמן הטוב והרע משתנים לפי מה שקורה. עכשיו, מה זה אומר? זה הגיוני מה שאתה אומר, נשמע לי הגיוני, אבל משום מה זה לא מנסה מתוכי לדבר. אני חכה, ומה זה אומר? זה אומר שבזמנו, אם היה משהו שחשבתי שהוא יכול לעשות לי טוב, אז לא עשיתי אותו. אלא כן, אולי זה החיים למוות. אבל בעיקרון, כל דבר שחשבתי שאני עושה אותו כדי להשיג טוב, אז הפסקתי. אמרתי, לא, אתה תכריך את עצמך להרגיש טוב הזה מבפנים. זהו. עכשיו, לא רק שלא נהייתי במפגשים חברתיים, אלא אפילו הרגשתי שאם אני אומר למוכר בבוקר שלום, זה עושה לי טוב, הפסקתי להגיד לו שלום. מה משנה, כאילו, מה? אתה נהנה מזה? תפסיק. כאילו, אמרתי עצמי, אתה תכריח את עצמך, ואם בתוכך יש רוע, אז תמות, וזהו. אני מבין מה שאתה אומר. כאילו, תפסיק לברוח מעצמך, אי אפשר כל הזמן לברוח. לא, כי זה כאילו כמובן בריחה כזאת, ראה לי, טוב, מה יכול לעשות לי טוב זה, לא, לא זה טוב, טוב זה, לא... אמרתי, חלאס, אי אפשר להמשיך. אם בתוכי יש טוב, אני רוצה שהוא יתגלה. ואם יש רוע, אז זה בסדר, אז עושה נימות, מה אכפת לי? כאילו, לאיפה אני, לאיפה מה, אני כבר מנסה לברוח מעצמי, כאילו? סבבה. פעם אחת לסיים בנושא. סבבה, קודם כל אני שומע מה שאתה אומר, ו... אני אומר משהו שאני, כאילו, וואלה, מהבית מסוים הייתי רוצה ללמוד את הרצון הזה, שאתה מדבר עליו, להיות פאקינג נחוש, להגיד מה אני רוצה ולסגור עניין. וואלה,
לא מרגיש את זה. לא מרגיש את זה. אתה מתעצבן על עצמי. לא, אתה לא יכול להגיד מה אתה רוצה, אבל אתה אמרת שאתה חווה יותר חיסרון מפעם, זה מה שאמרת. חיסרון למה שאנחנו מדברים, ללימוד וכל הדברים. כן, החקירה, מה שנקרא, נקרא לזה ככה. החקירה. אבל אם זה החיסרון שאתה חווה, ואתה חווה אותו יותר גדול מפעם, אז אתה באמת חושב שמקשקשת כזו או אחרת, יש סיכוי שאתה תתקדם יותר להבנת המציאות מאשר ללמוד דו-שיח איתי. בוא נניח שזה הדרייב שלך. זה לא רק הדרייב שלי, יש לי דרייב של עולם חיצוניות. אבל עכשיו אמרת שזה דרייב שלך. לא, הדרייב אמרת על החיסרון ביחס לפעם. אז רצית להיפטר מפחד, כן, באיזה עוצמה זה היה? זה איקס. מספר? 80. אחוז. היום מה אתה רוצה? להבין את המציאות, נגיד? כן. באיזה עוצמה? אמרת שסתה בפעם. לא כך זוכר מה היה פעם, אבל ביחס לזה, ביחס למה שהיה פעם, לא ביחס ל... ל-80 אחוז גם. גם 80 אחוז. עכשיו יש עוד לך שאלה, שאלת לך, בנחה שאתה רוצה להיפטר מחרדות, איפה אתה חושב שיש סיכוי יותר גדול שתפתור את החרדות? בקשקשת? אולי יש שם משהו אחר ביתרונות שלה, אבל איפה, ביחס למטרה שלה להיפטר מחרדות, איפה אתה חושב בהיגיון הרגיל? ותיפטר יותר מחרדות, בקשקשת כזו או אחרת, או בלימוד אצלי, בנחה שאתה רוצה להיפטר מחרדות, היא גם אומרת, תבוא אליה, תפסור לך מחרדות. אני חושב, בנחה שאתה רוצה להבין את המציאות, אני רוצה להבין את המציאות. איפה אתה חושב שנתקרב יותר להבין את המציאות? מאוד תהליך של איזו התבוננות איתי, מולי, או או מקשקשת כזו או אחרת על... לא, לא מטוח. אז בוא נבדוק את זה. אז בוא נבדוק את זה. אוקיי. אז אנחנו בודקים את זה. מה אתה טוען שמניע אותך? רצון להבין את המציאות? קודם אמרת שעוד משהו מניע אותך. לא, הנאות חיצוניות. סתם לשבת עם אנשים וזה, אני יודע, חברה קצת, לא יודע, למרות שזה לא כזה כמו פעם, אבל זה סוג של... האם אתה שם לב שזה רצון שמתעורר בך? כן. מתעורר בך? זה לא שהוא כל הזמן היה שם. הוא כל הזמן היה שם. מה? הרצון להנאות חיצוניות. כן. אבל הוא מתעורר. נכון. וזה גם ככה בהקשר של בחורות וכל הסיפור. כן, מה זה אומר? אז זה לא 80 אחוז, לא יכול להיות 80 אחוז, פחות מ-80 אחוז. 60 אחוז. 60 אחוז. בסדר, 60 אחוז. כן, למרות שההיקף... איזה היקף? אין היקף. אין היקף. אתה יכול לראות שאתה קורא בספר... פי 10 מפעם, בזמן, תמדוד בשעון, פי 10, אבל כמה כשקראת אותו רצית להבין אותו? כי אם אתה 60% רוצה להבין, אז אתה פחות רוצה להבין אותו. אולי פחות. אני מרגיש כאילו לפעמים יש לי איזה, הכניסו לי פה בטון הראש, ואני קורא לו, כי אני לא יודע אם אני רוצה להבין. זה בדיוק מה שאני אומר, כי פעם אתה לא רוצה להבין במרכאות, לא, אתה לא מבין, כי הראש שלך לא בזה. הראש שלך לא בזה, כי איבדת את הקשר של הרצון לזה. זה הסיפור. יכול להיות. כמו שאני מרגיש מאוד, מצד מסוים אני מרגיש הרבה יותר בפנים, אני שוחה בזה הרבה יותר. אני מרגיש כל הזמן כמעט בזה. אני כאילו בקשר עם זה לכל הזמן. קשר עם מה? עם משהו. עם משהו. עם משהו. עם משהו. כאילו, אני שואל, מה אמור לי לפעמים פשוט? תקשיב, אתה שוחה די בקלות, וזה סימן לא טוב. כי זה אומר שאתה ממשיך לשחות ברדודים. נרסת לרדודים, אתה כבר מכיר את השטח, מכיר, כל עכשיו אתה שוחה. אבל יש אזורים שלמים שאתה לא שוחה בהם. בהבנת תהליכים רגילים, אתה לא שוחה בהם. אני יודע את זה. לא, אז אתה לא באמת שוחה, אני מרגיש שאני שוחה, אתה לא באמת שוחה. לא, שוחה הכוונה כאילו... אתה מישהו מספר לך סיפור, תוך כדי שהוא מספר לך את הסיפור, אתה לא רואה על כל מילה שהוא אומר את ההפך שלה, אתה לא רואה כמה הנחות יסוד יש שם, אתה לא באמת, כל מילה שאומרים לך אתה כבר שם בכל בשם עבודה. אבל זה השוחה, שם צריך לשחות, זה לשחות, איך אתה שוחה? אז אני לא שוחה שם. אה? לא שוחה שם. שם, אני שוחה ברמה, עדיין ברדולים.
לא, שם אתה לא סוחל. אתה יודע, אתה כזה קופץ מעל המים, תן לי אוויר, פנימה, רק שלם שם, כן, סיפורים כאלה. מה זה אומר? מה אתה רוצה? מה הסיפור? למה לדעתך פתאום מתעורר לך הרצון לדברים חיצוניים? עכשיו, אני לא נגד דברים חיצוניים, לא, אני יודע, אני יודע. אבל למה התעורר? אולי, פשוט, בוא תחשוב אתה, למה התעורר? לא יודע, אולי פשוט כן מתוסכל. ולא מרגיש שזה סוג של... קראתי פעם לזה, הנאה מחוכמה, משהו כזה. הנאה ממשחלי, סוג של התקדמות, ההרגשה של... אה, כי אתה אומר שפעם הייתה לך אלטרנטיבה להפיק הנאה. כן, אתה הייתי נהנה מה... כאילו, אתה יודע, מתקדמים במשהו, לא משנה במה, אבל הייתה לך, כן, אבל נכון, אני מסכים איתך, הבנת, אז אתה אומר, עכשיו אתה רוצה להפיק קנאה משהו, אתה רוצה להפיק קנאה. כן, משם אני לא מקבל, אני מקבל, זה משהו אחר. יפה, עכשיו השאלה היא, למה אתה לא מקבל משם הנאה? עוד השאלה? אני אומר שאתה לא מקבל משם הנאה, כי, או אם אתה רוצה לקבל משם הנאה, אתה צריך לעשות התחלה חדשה. אוקיי. זה מה שגם אני חשבתי. רבי נחמן אמר פעם שהיה אחד שלמד את התורה בחוץ לארץ, ואז הוא הגיע לארץ ישראל והוא רצה ללמוד תורה של ארץ ישראל. זה משפר בגמרא. ואז כתוב שכל פעם שהוא נסה, יש ביהדות יש תלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי. תלמוד בבלי זה כאילו מה שלמדו בבבל, תלמוד ירושלמי בארץ ישראל. מסופר על אחד שעלה מבבל ארץ ישראל, והוא אמר, אני רוצה תלמדו את תלמוד הירושלמי. וכל פעם שם נסה ללמוד תלמוד הירושלמי, הוא לא מצליח להבין, כי דרך החשיבה שלהם שונה בתלמוד הבבלי. אז כתוב שהוא התענה 40 יום, הוא עשה 40 יום צום, כאילו, מה זה 40 יום צום? כל יום הוא לא אכל מהבוקר עד הערב, 40 יום רצוף, והתפלל, אני רוצה לשכוח את מה שלמדתי שם, כדי שאני אוכל ללמוד את החדש. עכשיו, אז רבי נחמן אמר, שבעצם כדי ללמוד את היש חדש, אתה צריך לשכוח את הישן. אבל אז רבי נחמן אמר, אבל יש דרך יותר קלה. כי אם אתה תתגאה, אתה גם תשכח את מה שלמדת. זאת אומרת, אתה צריך להתגאות, אפשר במקום להתענות, פשוט תתגאה. אז אם תתגאה, תלך לגאווה, אתה תשכח מה למדת, אז תוכל ללמוד את החדש. אבל רבי נחמן אמר, יש פה בעיה, כי אם אתה תתגאה, אתה גם יכול להיות טיפש. אז איך תוכל ללמוד את החדש? כי כבר שכחת את הישן. לכן אתה צריך להתגאות בחוכמה כדי שתשכח את הישן, ועדה תהיה מספיק חכם כדי ללמוד את החדש. בכל מקרה, מה הרעיון? מה זה אומר? מה הרעיון שם בעניין? הרעיון הוא שיש אין סוף דברים עוד לפניך, עד אין סוף, עד אין סוף זה גם צמצום, אבל אין סוף זה עדיין רחוק, אין סוף, וגם אחרי אין סוף יש עוד הרבה מה לעשות, יש אין סוף, והסיבה שאתה לא מקבל מספיק את האינפורמציה שעוברת לך ליד העיניים, תראה, לתכלס, אתה לא באמת יכול להגיד שהבנת. קודם כל, הנה סתם, אתמול ישבנו אמרנו שיש משהו שלא הבנת. יש עוד הרבה דברים, אני נלחם אותך לספר, יש הרבה דברים שלא הבנת. בוא נגיד, כמו שהיה ביום שישי האחרון, עם אותו אחד שדיברתי איתו. גם כן, באמת הבנת, נגיד, מה התשובה? יש תהליכים שלמים, אתה יודע מה אני מדבר? איך אפשר, נגיד, להשיג יתרון בלי חיסרון, לדוגמה? איך אפשר, לדוגמה, לחוש את ההנאה של הרגע הראשון כל פעם מחדש? אני יודע, איך אני יכול לא משנה, בכל מקרה יש דברים שלהם שאתה עוד לא מבין. נכון, אבל בנוסף לכל יש עוד דברים שאתה עוד מבין. יש עוד שאלה שאני נמצא לזה בשביל זה בכלל. כי אני כאילו, אמרתי לעצמי, אוקיי, תהיה הכי אותנטי עם עצמך. אמרתי לעצמי, תהיה הכי אותנטי, מה אתה רוצה להרגיש טוב? רגע, למה הנניח הזה? למה הנניח הזה? למה הנניח הזה? למה, למה, למה? שאתה לך חרדה? מה אתה רוצה? אני לא רוצה את החרדה הזאת. נכון, רוצה להרגיש טוב. לא, לא רוצה להרגיש טוב. לא, לא רוצה. לא רוצה את החרדה. החרדה הזאת, לא רוצה אותה. אני מפחד שאמא שלי תמות, לא רוצה לפחד שאמא שלי תמות. לא, טוב, נניח, נניח, אתה ברור. אוקיי. מה זה נניח שאני רוצה להרגיש טוב? מה זה נניח? מה זה נניח הזה? זה מה שאני רוצה גם. לא, לא בטוח במישור הפילוסופי, אבל במישור החווייתי, מה אתה מרגיש שאתה רוצה?
מה זה לא בטוח? בפילוסופיה אולי אתה לא רוצה להרגיש, אולי אתה בכלל רוצה להרגיש רע, אבל בחוויה מה אתה רוצה? חוויה? אין נניח, עזוב את הנניח הזה, תפסיק עם הנניח. מה הרעיון שלה לשכוח? הרעיון הוא שכשאתה מגיע למפגש, או כשאתה פותח את הספר, שיהיה לך ברור למה אני פותח את הספר, מה אני רוצה להשיג מזה. זה נקרא לשכוח את הישן ולהתחיל מחדש. ואז אני אומר לך, שאם תיקח את כל מה שאתה... בגלל כל מה שאתה כבר יודע, אם תעשה התחלה חדשה באותה עוצמה של הקודם, גם תתקדם פי 100, כי יש לך כבר הרבה יותר כלים. יש לך הרבה יותר שכל, יש הרבה יותר תשתית, יש הרבה יותר מינוף. כל בן אדם נגיד שעשה כסף, לא היה לו מה לאכול והוא עשה הרבה כסף. עכשיו, אם יהיה לו את אותו רעב לכסף, כמו שהיה לו כשהוא היה רעב לאוכל, עכשיו הוא ירוויח הרבה יותר כסף, כי יש לו הרבה יותר מינוף, יש לו הרבה יותר אופציות, יש לו הרבה יותר ניסיון, יש לו הרבה יותר ידע, יש לו הרבה טכניקות. עכשיו, מבחינתי, תגיד שאתה לא מחפש יותר, גם זה סבבה. או מבחינתי שתגיד שאתה מחפש כשבא לך, גם זה סבבה. אני לא יודע מה להגיד לך בלב שלם. לא שונה. אבל אני אומר לך שיש עולם שלם. אוקיי, אני הבנתי מה. עולם שלם, אתה רואה פה את החדר הזה? אתה רואה שאלה בלי רצון. לא, עלה בלי רצון לא מספיק טוב. תקשיב, אני אומר כזה, יש עולם שלם. עולם שלם. אתה רואה את הכדור הארץ הזה? כן. יש עוד מיליארד כאלה. מיליארד. איפה? פה, בחדר הזה, פה, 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 עכשיו, בתוך העת הזה, יש משהו. עכשיו, לא ברמה של תסתכל, תראה, אטומים זזים. לא, לא. אם אתה תסתכל לתוכו, כמה אטומים יש בו? מיליון. כמה? מיליון? איזה מיליון? מיליארד, נו. הרבה יותר. סיפורים, אני לא יודע. בסדר, תלך מטלסקופ, מיקרוסקופ, תסתכל, תראה בתוכו דברים זזים. נכון. אני אומר לך שאם אתה תיקח באנלוגיה, אתה פתאום, אם עכשיו אתה תגדיל, אתה פתאום את הדברים זזים, הם הולכים, הם באים, חוזרים, נעלמים, זה. אותו, אני אומר לך שבתוך העת הזה יש, יש אין סוף אינפורמציה, מידע, תבונה, שכל, ריגוש, תהליכים, סיפורים, משהו, שאין מספיק זמן לדבר על הכל. אין זמן, אני חווה הפסד, כל פעם שאני מסתכל על העת, אני בדיכאון למה לא הבנתי אותו עד הסוף, אני לא יכול להספיק, יש הרבה דברים נוספים. יש לי רגע אחד, אני צריך לבחור מה מעניין אותי כרגע. אז אני מסביר לך מה אני מדבר, אני מסביר לך. אני מדבר על עומק תפיסתי של תהליכים. כמו לדוגמה, הווידאו האחרון ששמעת אותו, שאני הסברתי בו, לדוגמה, על הקטע של מחלוקת סתמית בין שני אנשים, להצליח לראות את העומק שיש מאחורה, את מה שמאחורה. עכשיו, לא סתם על המאחורה, טוב, מי אני, מה אני, לא, לא. יש מאחורה מבנים, יש כאילו עולמות. זה כמו להגיד שאתה כאילו רואה שכבה אחת של המציאות, ויש מאחורה עוד שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, ועוד שכבה, וכל שכבה יש לה את המשמעות שלה, ואת המקומות שלה, ואת הקשרים שבין השכבות, ואת המפות שלה, ושם, ושם, ופה. יש ביזה שלם, יש ביזה שלם מאחורה. ממה שאני מכיר, אני כבר רואה את זה, אבל... היום היה פה מישהו, סתם, היה פה מישהו. מישהו היה פה לפניך. אחר כך הייתי בסלון וזה, היינו בסלון, ואז הייתה טיפת מים, פתאום ראיתי טיפת מים על על הניילון של השולחן. ופתאום מהטיפת מים הזאת כזאת זיעזעה אותי מאוד. מה עושה פה טיפת מים? איך הגיעה פה טיפת מים? כאילו, למה היא פה? ואז ניהלנו איזה דיון על הטיפת מים הזאת. מה הטיפת מים הזאת עושה? למה היא על השולחן? למה היא לא נספגה בשולחן? למה זה דווקא ניילון? מה הקשר של הניילון למים לזה שהיא על השולחן? נתחל לנתח את זה. אחר כך היה סתם עוד איזה משהו, איזה מחשבה קטנה. בן אדם חשב, אמר לי, עשית איזה שינוי, לא משנה, איזה משהו? ואמרנו, רגע, מה אתה חושב שעשיתי? X. למה אתה חושב שעשיתי את זה? אז אנחנו נתח. כי זה מושפע מזה, וזה מזה, וזה מזה, וזה מזה, ומה זה אומר, ומה זה משמעות. זאת אומרת, החיים מתחילים לחיות. זאת אומרת, העולם מתחיל לקבל משמעות, מתחיל לקבל משהו. עכשיו, אתה יכול להגיד את כל חסר משמעות, זה לא בסדר. אבל... לא, מה שפרופסיק שאתה אומר,
זה אולי, לא תנסי להבין מה אמרו אני בו. כי אני אומר, אוקיי, מצד... היית פעם בחורה יפה. כן. יפה. הסתכלת עליה. כן. נהנית. כן. יפה. כן, חלש. כן, קרה פעם שמישהי פנתה אותך? לא. קרה פעם ש... לא, פעם, אי פעם, לא, מה זאת אומרת היא פנתה אותך? במובן שהלכת ברחוב וכמעט עשית תאונה כי הסתכלת על מישהי. קרה? אף פעם לא קרה? קרה. יפה. אז אני מאחל לך שזה יקרה. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו. את החוויה הזאת אפשר לתת לך בכל דבר. שאם תרצה, אתה פתאום יכול להסתכל על הכוס הזאת ולהתפנף ממנה. זה מה שאני מסביר לך, שאתה יכול להגיע לריגוש, לסיפוק, ללא יודע מה, מכל דבר. אני מבין מסתובב. כן, אבל כדי שזה יקרה, אתה צריך פה את הגלגלים להפעיל במהירויות על דברים רגילים. כי אתה רואה מולך כוס, משהו, X. זה מה שאתה רואה. אתה לא רואה את המעבר לזה, אתה לא רואה את הסיפור, אתה לא רואה את כל הסיפור של הדבר. אבל זה מה שרוצה להגיד לך, שאני... קח לדוגמה, נגיד, אם היצרן של הכוס היה רואה את הכוס, הוא היה מרגיש אחרת. מה זאת אומרת? אני הקמתי את המפעל, ואני זוכר שהייתי ילד שרציתי את המפעל, ואז עשינו את הכוסות, עד שנהיה הכוס. זאת אומרת, הייתה לו המון משמעות על הכוס. עכשיו, אני מסביר לך עוד פעם, יש עולם שלם, מאחורי החיצוני הזה, מאחורי שזה אמר ככה, זה אמר ככה, יש שם סיפור שלם. כמו שעשינו פעם בסרטים המצוירים, לדוגמה. או כמו שסתם לקחנו איזה משפט שהמוכר אמר להוא, בטח מה זה משנה, או, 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 או מה שאומר, לא זוכר, על הסמבוסה, מה שאתה. או שפתאום בטלוויזיה, הוא אמר איזה משפט. כן, בטח איזה שלא, נגיד שבטלוויזיה ראינו איזה משהו, אני אתחיל לנתח את זה. מה זה אומר, מה משמעות, מה זה, מה זה, מה זה, הדברים האלה, הדברים האלה, יש שם עולם שלם מאחורה. עכשיו, אם היה לך את האופציה להיכנס לעולם הזה, זה נותן לך סיפוק, ריגושים, סיפורים. כן, אני מבין אותו. אני מבין אותו לא, אבל אני לא רוצה להסביר לך שמצד, מצד, זה נשמע מצד אחד טוב, מצד שני, זה נשמע עבורי כאילו איזה, כאילו אני מכריח את עצמי לעשות משהו. שנייה. אוקיי, אוקיי. אני מנסה, כאילו, אני מרגיש שאני כאילו מכריח את עצמי לעשות איזה משהו. ובחירתי אני חווה סוג של קונפליקט עם זה. משהו את מכריח את עצמך לעשות משהו. אתה בכל מקרה מכריח את עצמך לעשות משהו. זה... לא, אבל לפעמים אני מרגיש מכריח באופן מודע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, לא אתה... אל תכריח את עצמך לעשות כלום. מה אתה, אתה תראה, מה אתה רוצה? X. ה-X הזה בכל מקרה מכריח אותך לעשות משהו. אתה בכל מקרה מוכרח לעשות משהו כדי להשיג את מה שאתה רוצה. נכון. אתה בכל מקרה עושה משהו כדי להשיג מה שאתה רוצה. בוא תבדוק מה הדבר, מה אתה רוצה, ומה הדבר הכי אפקטיבי כדי להשיג את מה שאתה רוצה. זהו, אז זה מה שאני אעשה להסביר לך, שלפעמים אני חווה את זה כמשהו שנוגד מה שאני רוצה. כן, בוא תסביר מה אתה רוצה. אתה אמרת... תרגיש טוב עם עצמי, אני יודע, זה שאתה אמרת. תרגיש טוב עם עצמך? אתה אמרת אתה רוצה ליהנות. אמרת שאתה רוצה ליהנות? לא, לא, תרגיש טוב עם עצמי זה אחד, רוצה ליהנות זה שתיים. מה זה רוצה ליהנות? רוצה ללכת ליהנות, לטייל, להסתובב, מה זה להרגיש טוב עם עצמי? זה מה הוא אומר? להרגיש טוב, להרגיש... מה זה להרגיש? אתה אומר משהו אחר, אתה אומר, להרגיש טוב עם עצמך פירושו להיות בחוויה של מילוי. אוקיי, להיות בחוויה של שביעות רצון. כן. עכשיו אתה אומר, תראה, באופן יחסי, יש לך גם רצונות כאלה ואחרים, גשמים, ואתה אומר, אני אמלא אותם, אני ארגיש תחושה של מילוי כלשהי. אבל, אני אשבת לקרוא את הספר עוד שעתיים, לא, אתה לא תחוש את אותו תחושת סיפוק, כי לא חווית מילוי רצון מהאמצעי הזה. נכון. אז זה אמצעי. נכון. והבחורה אמצעי, שני אמצעי. עכשיו אתה אומר, אתה רוצה משהו אחד. לא, לא משנה, בכל מקרה, הקריאה של הספר, זאת אומרת, אני אקרא עוד שעה, עוד שעתיים, תשאר לנו כמה כבר זה יכול לתת לי. כמה זה כבר יותר. ולעומת זאת הבחורה, אתה גם יודע שזה לא ייתן הרבה, אבל זה ייתן. משהו. משהו. עכשיו השאלה היא, זה מה אתה יכול לעשות כדי לגרום לזה לתת לך יותר. ואני אומר, ואני אחזור ואגיד, שאתה יכול לגרום לזה לתת יותר, אם אתה תתחיל, קודם
קודם כל תגדיר, כמה תגדיר את זה כרצון, אני רוצה לחוש יותר הנאה. לדוגמה, אני נגיד בזמנו, נגיד, מציתי, מה שאתה עוד לא מצית, אני מציתי, ואני אמרתי לעצמי, אני אפשר לחפש חוויות חדשות, כאילו זה ברמה התפיסתית. אולי זה תלך של התפתחות שלך, ואני מבחינתי, מציתי כבר את ההנאה הזאת והזאת והזאת והזאת, זאת אומרת, אם הוא מציע לי, לא היה מעניין אותי, אבל הבנתי שמה שאני אחפש זה עוד ריגושים. הבנתי שריגושים יכולים לבוא לי רק משינוי תפיסתי על המציאות. ופשוט חיפשתי איך אני יכול להבין את המציאות בדרך אחרת. כאילו כל דבר ש... ואז כל דבר שהייתי בטוח בו, שאלתי את עצמו, אולי זה לא נכון עד שפתאום הבנתי דברים. אמרתי, אני רוצה להבין את המציאות, אני רוצה לקבל זוויות חדשות על המציאות כדי לחוש, כדי להרגיש על רגשות חדשות. אז מה אתה אומר בעצם? שלא מציתי את העולם הזה? העולם כפי שאני תופס אותו. אני טוען שכן, קודם כל כן. אבל אני אומר משהו אחר. אני אומר... מה שאמרתי למי שאמרתי, שההתקדמות שלך... לא, כי זה אותו דבר. ההתקדמות שלך... פעם אמרו את זה הרבה פעמים, נגיד את זה עוד פעם. אותו אחד שאמר לך שהוא בחור טוב. אוקיי? מה שאמרתי, כי גם הוא בא וזה, ואתה יודע, סיפורים לא אותו דבר, אבל סיפורים קצת דומים. בכל מקרה, מה שאמרתי לו כזה, ההתפתחות שלך תלויה בעד כמה תתחיל לחבר את התיאוריה עם, עם העולם הגשמי. זה, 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 בזה זה תלוי, ואין בלתו. אני עושה את זה, אבל זה מודד, זה קשה. בסדר, עושה את זה. עכשיו, מה זה אומר עושה את זה? אפילו ברמה פרקטית. עכשיו, אתה מדבר עם אנשים, כל מילה שהם מוצאים בפה, אתה בודק נכון, לא נכון. אתה כל מילה שהם מוצאים, אתה בודק מה המהות, מה הצורה. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שזאת הדרך. אני מבין שזאת הדרך להתקדמות, זאת אומרת, אני מבין את זה. אני מבין את זה שזאת הדרך להתקדמות, אני מסכים את זה. העניין הוא שיש בי איזה מישהו דפוק שנמאס לי ממנו באופן יחסי, שהוא אומר, אבל אתה רוצה להרגיש טוב, וזה גורם לך להרגיש רע. כל דבר שאתה עושה כדי להרגיש טוב גורם לך להרגיש רע. עוד פעם, כל דבר שאתה עושה כדי להרגיש טוב גורם לך להרגיש רע. כי קודם כל עצם יש טוב, קודם כל עצם יש טוב רוצה להרגיש טוב, זה גורם לך להרגיש רע. קודם כל כעיקרון, עצם יש טוב אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אתה כבר גמור על זה להרגיש רע. דבר שני, אתה הולך ועושה משהו כדי להרגיש טוב, אז המשהו זה כרוך במאמץ. נכון. אז אתה בסדר, אז אתה בכל מקרה קוראים לך להרגיש רע. כאילו, אז מה זה אומר? אפילו זה גורם להרגיש רע. לא, כי שם אני מתאמץ יותר ממה שאני... סבבה, רגע, לא, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אני בעד, אני אומר, אל תעשה שום דבר שאני לא אוכל להרגיש רע. תיפטר, מה רצה להרגיש טוב? עד רבה. נכון? כאילו, עד רבה, לך עד הסוף, עד הסוף. זאת אומרת, כן, אמנם זה הביא לי יותר תועלת, אולי, אבל אני צריך המון להתאמץ. נכון. אני לא צריך להתאמץ. סבבה, יש משהו יותר פשוט, אז תפסיק לרצות להרגיש טוב, אתה עוד יותר תרגיש טוב. כאילו, עצם הרצון להרגיש טוב, הוא יכול להרגיש רע, ואי אפשר להרגיש טוב בלי, בלי שתעשה שינוי, ולעשות שינוי זה להרגיש רע. כאילו, חייבים להתאמץ. עכשיו, אני, בתפיסה שלי אמרתי, מאחר שמהרצון להיפטר להרגיש טוב, אני לא מצליח להיפטר. מאחר שמהרצון להרגיש טוב, אני לא מצליח להיפטר. אז אני, מה שאמרתי, זה או שאני אצליח להיפטר ממנו, או שאני אמצא איזה משהו שאצליח לתת לי טוב אינסופי, שאני לא כל הזמן צריך להתאמץ להפיק אותו מחדש. אין בעיה, כי אני לא אתאמץ, אז בסדר, אז אתה תתאמץ את אותו כמות על פני יותר זמן. זאת אומרת, אם אתה מבין דבר אחד, מהתפיסה שלי, אתה יכול להפיק איקס הנאה. ואם לא תבין את זה, עכשיו כדי להפיק את אותו איקס הנאה, אתה צריך לעשות מיליוני פעולות אחרות. אני פשוט... עכשיו, אני בשלב כלשהו, כשקלטתי שאני מתחיל לחזור על עצמי, זאת אומרת, אני כאילו בלופ כזה שלא רוצה להרגיש טוב, מחפש עוד ענה, עוד ענה, עוד ענה, עוד ענה, עוד ענה, כאילו נמאס לי, התאהבתי, כי אמרתי, אין לי כוח יותר. אין לי כוח לרוץ אחרי, למלא את הרצון הזה, כי אני לא מסוגל. כאילו, הוא מכה אותי, לך תרגיש טוב, ואני עושה את זה, ואני מרגיש קצת טוב, אז עוד פעם זה ריק, ואז עוד פעם לך תרגיש טוב. ואני לא מצליח להתנגד לו, ומראש אני יודע שזה לא ייתן לי, ואף אחד... נכון, אני לא מצליח, אני מרגיש שלא מצליח להתנגד לו. כן, זה לא אפשרי. אני מצליח להתנגד לו. אז מה עשיתי? אמרתי, בסדר, אני ארגיש שאתה טוב את זה, אבל אני רוצה למצוא איזה פתרון אחר, רוצה למצוא איזה משהו אחר. רוצה למצוא איזה פטנט, משהו.
אז את המשאבים הרגשיים, נפשיים וכו', הפניתי אותם לאיך אני מביא את המנגנון הזה, מה אני עושה איתו. כי המנגנון הזה בשעה בין 24 שעות ביומה. גם בחלום בלילה, אתה הולך לישון, אתה עושה פעולות בחלום, אותו דבר. עכשיו תראה, אם תזכה לאריכות ימים, אתה בכל מקרה בסוף תצטרך להעמיק בנושאים האלה. כי בסוף זה ימצא את עצמו. עכשיו השאלה היא, האם אתה רוצה לחכות שהחיצוני ימצא את עצמו, ואז אתה תגיד, טוב, אין ברירה, יאללה, חייבים לנסות להבין מה קורה פה, או שפשוט לפני שתגיע לזה, כאילו, אתה יודע, בכל מקרה בסוף צריך לעבור דרך שם, אז כאילו, אתה יודע, תצא עם את זה קודם. יש שני סוגי טיפוסים. יש את אלה שמסיימים צבא, אומרים, עזוב, הייתי בצבא 3 שנים, לא יודע כלום, אני עכשיו חמישה להודו. אוקיי, מאיפה יש לך כסף? אין לו כסף, אז הוא נדו איזו עבודה זמנית שנה, חוזר כסף, טס להודו, אז הוא חוזר, ואז הוא עייף מהטיול, ואז הוא עוד פעם מחפש איזו עבודה, ואז זה, ואז שם, אז בגיל 28 הוא מתחיל ללמוד, אז הוא מתלונן שאין לו כסף, ושביתה, ופה, ושם וזה וזה, ואז הוא ממשיך את החיים, ואז הוא מסיים משלם משכנתא בגיל 50, אם בכלל מסיים, הוא כל חייו רב אמר במרורים, ואז הוא מגיע לפנסיה, לא יודע מה יש לו בפנסיה, ואז הוא כבר צריך למות. זה סיפור אחד. סיפור שני, מדע מסיים צבא, ורגע, רגע, רגע, אני בכל מקרה בסוף צריך לעשות תואר ראשון, נכון? בוא נעשה את זה עכשיו, בוא נתחיל לבילים אחר כך, בוא עכשיו נעשה תואר ראשון, עכשיו נחסוך, עכשיו נעבוד, נפקיד את הכסף בבנק קודם, אפילו את אותו 1,000 שקל, במקום לחסוך אותו בגיל 30 ולשמור פקה, נחסוך אותו בגיל 20 ולשמור פקה. אז בגיל 30, 1,000 שקל יהיה 10,000 שקל. הוא פשוט אומר, אני אוותר עכשיו על ההנאה הרגעית, ואני... הרי בכל מקרה בסוף, כשאני אחזור לארץ, אני צריך הרי ללמוד תואר. בכל מקרה, לא קודם כל נסיים עם התואר, בוא נתחיל למחויב, נוכל מי שנצריך תואר, בוא נסיים לתואר, נוכל לזה, בוא נסיים לתואר. אז הוא מסיים, אז הוא מתחיל לעבוד, מרוויח וכו' וכו'. ואז הוא מגיע לגיל 30, הוא כבר יכול לתואר בפנסיה. אז הוא צעיר, הוא לא צריך לקודם פנסיה בגיל ההוא, ואז הוא... יש לו חיים אחרים, תאמין את הכוונה, אבל הוא שאמר, לא, לא, עזוב, אני עייף, אני שרתתי, אני עכשיו חייב ליהנות, לנוח. בסדר, אז תתחיל ללמוד יותר מאוחר, וכל הסיפור, ואז כבר התחתנת, וכבר יש לך ילדים, וכל הסיפור הזה. יש את הקטע הזה של... יש כמה מסלולים. מסלול אחד, להמשיך את החיים ככה עד המוות, זה גם אופציה. מדי פעם לבוא, ללכת, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, תרחיש נוסף, זה להמשיך את החיים ככה ובסוף לחטוף איזה זפטה ואז להמשיך לרוץ עד הסוף. אופציה שלישית זה לרוץ עד הסוף ואז ליהנות. זה מה שאני מרגיש. השנייה זה מה שהכי אני מרגיש, כאילו אני צריך לקבל איזה זפטה שתדחוף אותי לפני. חשבתי שתחשוף את הזפטה. לא, אני מספיק טיפש והיא לא אחזיק. הראש שלי, אני לא יודע, הראש דפוק, עובד רק בכל חשמל.
מטומטם, מה אם לא בסדר, טוב, נו. מה? בוא נזרום פה, בוא נזרום שם. תראה, אני לא מרגיש שאני כאילו, נקרא לזה ככה, זנחתי את הלימוד. זנחת אותו אבל. ברמה העובדתית. למה? כי אתה פחות מנסה ללמוד. זהו, שלא אבל. זה מה שאני לא מבין. זהו שכן, עובדתית אבל. אבל זה לא. אבל אם התשוקה שלך ללימוד גדולה יותר, אז איך יכול להיות שאתה בוחר באלטרנטיבות אחרות? כי אני לא נתקל שמה. אני לא מרגיש שאני מוגבל בלימוד שלי. הנה, את כל פה שאמרת לי, תלך ללמד, ללמד. תסתכל למה ששאלתי קודם. קודם כל, אז איך יכול להיות שזה 60% ולא 80%? זה ברגעים מסוימים. מה ברגעים מסוימים? אבל אם באופן כללי רצונות אחרים יתעוררו. כמעט ולא, אבל. זה כאילו משהו שהוא כאילו... מה כמעט ולא? שנינו יודעים שזה חלק מהעניין. מה כמעט ולא? אתם יודעים שזה חלק מהנושא, אתם יודעים שזה חלק מהסיבה. שאלה איך מודדים את זה, אם אני מודד את זה... הם מודדים את זה לפי כמות הפעולות שאתה עושה כדי להשיג את זה. ככה מודדים את זה. לפי כמות הפעולות שאני מנסה להשיג את זה? ואני חושב שה... אם היה לך שכל אחר, ובאמת, אולי אין לך את השכל הזה, תלך אותו, ואז תראו, אולי פתאום, אני לא חשבתי את זה, אם היה לך שכל אחר... תביא לי אותו. ההוא של ה-5,000, אתה זוכר את ההוא שהציע 5,000? כן, אני באתי כאן, לא משנה, עכשיו הוציא 10,000. ראיתי. אבל שאלתי אותו, למה יצאת 10,000? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? כי אם כל כך הרבה אנשים לא ימצאו פתרון, אז כנראה שזה שווה. אז אמרת לו, תגיד לי, זה שאתה לא רוצה פתרון, זה לא מספיק, אבל זה שווה. זה שאתה לא רוצה פתרון, ואתה אומר שאתה רוצה את הפתרון, זה לא עצמא, עד בגלל שהם לא מצאו את הפתרון, כי אם זה חידון התנך, אתה אמרת, אתה רוצה תשובה. מה זה משנה? אתה לא מצא את הפתרון. מה זה משנה? לא, אבל תראה, אם אמרת, תראה, כאילו, כאילו, זה, אתה רוצה פתרון. לא, זה הלכה לפיהם, ולא לפיהו. אז מה, הייתי יותר חכמים לך? אולי. מה אולי? יש שחושב כבר. אה, כי הוא חשב, אולי הוא טיפש קטן. כן, אמר, אולי אני... טוב, טוב, אולי אני פספס איזה משהו. אולי אני פספס איזה, וואלה, אני רואה שבאמת, יאללה, קושייה, היא קושייה. אז בוא נעלה. אבל זה סימן שהוא לא מספיק רעב. כי אם אתה רעב, אין לך, מה זה בבית הבא? מישהי, תן לי, אני רעב עכשיו, קח כל מה שיש לי, קח, אני רוצה לפטר מהרעב. אני מסכים לך, בגלל לך... מה אתה בבית הבא? לא, מה אתה עושה מכרז, מי יותר, מי פחות? נותן לי הנחה, עזוב, מי שנותן לי יותר מעט הפתרון, מה מקבל הכל? זה נכון. עכשיו תראה, אני אגיד לך משהו. מה שאני חושב שיכולת לעשות, ושלא עשית אותו, או שאתה לא עשית אותו מספיק, או הרבה מאוד לא מספיק. אני כבר מניע, אני חושב דבר אחד להגיד. מה? במילים פשוטות, לראות את השכל שבדבר. לא. לקשר את זה למציאות. לא, לא, לא. לא, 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 לא. רציתי להגיד, זה לעשות התחלה חדשה מולי, מול הלימוד. התחלה חדשה. שלום, אני עכשיו עושה התחלה חדשה. כן. עשיתי. אה? עשיתי. לא, מה זאת אומרת התחלה חדשה? חייבתי איזה משהו. אוקיי, עשו את התחלת החלטת את זה משהו, מה הכוונה? חייבתי איזה משהו שאני הולך לעשות מעכשיו. אתה לא הבנת. אוקיי, מה אני מתכוון? אנחנו קודם אמרנו, אני מדבר באופן כללי, אני מנסה להביא אותך למצב שהלימוד יפיק לך יותר תועלת. אוקיי, זה קודם כל המטרה. אוקיי. הבנת? סבבה. יפה. זה רעיון באמת. אה? זה רעיון. רעיון. מה רעיון? רעיון מצוין. שתוכל לחוות יותר התחדשות מהלימוד. נכון. עכשיו אני מסביר לך. עכשיו תקשיב, פעם שהייתה לך בעיה, היית אומר, שלום אליעד, יש לי בעיה, איך פותחים? עכשיו נגיד, מתי הפעם האחרונה שאמרת, שלום אליעד, יש לי בעיה? המון זמן. המון חודשים לא שמעתי, שלום אליעד, יש לי בעיה. נתקעתם איזה בעיה, ויכולת להגיד, שלום אליעד, יש לי בעיה, אני קורא את הספר ולא מצליח להתחדש. תן לי דרך להתחדש, לדוגמה. יכולת לשאול. מה שאלת? כן, אוקיי, זה מה שאני... עובדתית, עובדתית. לא, עובדתית, עובדתית, כן. עובדתית, תגיד. יש לי בעיה, איך להתקדם, מה לעשות. לא, אני שאלתי. אה, כן. די שאלתי אותך לגבי זה, והרגשתי שכאילו, אתה אומר לי, הופנה אותי לעצמי, כאילו. תזיע. כן, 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 עזוב, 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 עזוב. מסכים לך, זה לא רעי, זה לא רעי. אה, אתה מבלבל את המוח, מה אתה מבלבל את המוח? בסדר, בסדר. מה אתה מבלבל את המוח? טוב, בסדר. אני מנסה לומר לך
בוא תקשיב, אני אתן לך רעיון שאלה לי בראש קודם, ואני עכשיו מסביר לך ככה, תקשיב. יאללה, סבבה. הלימוד, הלימוד שלמדת בתקופה האחרונה, הקודמת, זה מבחינתי, כמו שיש מבוא ל, אתה עדיין למדת מבוא. למדת מבוא. למדת, וגם לא עד הסוף, לא את כל המבוא, אין לך, אם אני אעשה לך מבחינה, אתה לא תקבל 100 במבחן של המבוא, אבל כי גם אי אפשר להבין את המבוא, עד שלא סיימת לראות איך הוא מתלבש. אתה למדת מבוא. אני אומר, אולי תנסה להחליף את כל הלימוד שלך. אז אולי להחליף את הלימוד, מה כבר להחליף את הלימוד? הכוונה היא ללמוד, ללמוד, בשיטה מסוימת, בטכניקה מסוימת, אבל לנסות, מה שאמרתי גם קודם, כתפיסה, כאילו כאסטרטגיה, אוקיי? במקום נגיד לקרוא את הספר הזה, נגיד תקרא את הספר הזה כעבודות תחזוקה. אחד ליום אתה פותח לקרוא את הספר, וזה כאילו כמו לזכור את הנוסחאות במתמטיקה, כאילו דף נוסחאות, זה דף נוסחאות. הרבה זמן לקראתי את הספר, אבל בכלל... לא, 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 זה תקרא את זה כדף נוסחאות, בסדר? זה כאילו דף נוסחאות במתמטיקה, תקרא עמוד, רק עכשיו תקרא איזה עכשיו, עכשיו תקשיב מה הכוונה, דוגמה. אתה נגיד קורה משהו, אתה מוציא מפה איזה קו חשיבה מסוים, קו חשיבה מסוים, ועכשיו אתה הולך ו... אוקיי, זה באופן כללי כסוג תפיסה. עכשיו, מה שאני מנסה להגיד לך זה בוא תנסה את אותו כמות לימוד שלמדת איתי, ללמוד את אותו כמות לימוד על תהליכים. אני אסביר לך. עד היום לקחנו כמות עצומה של דברים מופשטים וניתחנו אותם המון זוויות. אמת? תמחק את המילה עצומה. לקחנו דבר מופשטים. כמו מופשטים, כאילו. לנתח מה זה רצון או למה אני רוצה דברים. זה נקרא מופשט. לנתח מה קורה, האם אני רוצה להרגיש טוב. לדוגמה, כל בן אדם שאומר לו רוצה להרגיש טוב, אין לו בזה עומק. רגע, שהוא אומר לו רוצה להרגיש טוב, אין לו עומק. כאילו, מה אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב? מה זאת אומרת? כאילו, אין לו, כאילו, זהו, כאילו, אין לו מאחור שום, רגע, אולי אני רוצה חצי טוב, אולי אני רוצה רצי רע, איך אני ארגיש טוב, איך אני ארגיש רע, אז תלוי, אין לו מאחור עוד סיפורים. אוקיי, עכשיו, לך, לעומת זאת, שאומרים לך את המילה טוב, יש לך בראש עולם שלם על המילה טוב, אומרים לך את המילה רוצה, יש לך איזה סיפור שלם, יש לך כאילו המושגי בסיס, כאילו הכי שלכאורה, מה אפשר למצוא שם מאחורי המילה רוצה, נגיד, אוקיי? אבל אתה יש לך כבר איזה סיפור שלם על הרוצה הזה, אתה מבין מה אני אומר? אמת או לא אמת? אז עכשיו אתה פותח ספר, כתוב משהו על אהבה, יודע מה? שני אנשים קוראים לזה, אתה ועוד משהו, הוא מבין משהו אחד, אתה עכשיו יכול לכתוב ספר, מה... מה המשמעות של המשפט הזה? איך זה קשור? מה זה אומר? מה זה מביא? אתה לא יודע. עכשיו, אני מספר לך שהעולם הזה, עוד פעם, זה אומר שאתה כאילו היה לבוש בשמי, נגיד, הגאולה תבוא כשתהיה אהבה בעולם. סתם משפט. עכשיו, אתה מבחינתך, עכשיו, בן אדם שומע, אני אומר, כן, הגאולה תבוא כשתהיה אהבה בעולם. עכשיו, אתה אצלך, יש מאחורה סיפור שלם. מה זה גאולה? איך היא תבוא מעצמה, לא מעצמה, שיהיה שלום, איזה שלום, איזה סוג של שלום, שלום כזה, שלום כזה, איך תהיה גאולה. יש לך מאחורה כאילו אתה חווה את אותו משפט בעומק. אוקיי. אתה יכול להתווכח איתו על תהיה גאולה, תהיה בשלום או לא, אבל יש לך עומק מאחורי העניין. איך באופן יחסי יותר? למה? פי מאה יותר, פי מיליון יותר. למה? מה זה באופן יחסי יותר? עובדתית, למה באופן יחסי יותר? זה אותו משפט שאתה קורא, פעם הבנת משהו אחד, והוא אומר, אותו משפט שאתה קורא, אתה אומר, יש לך עולם שלם מאחורה. כן. למה באופן יחסי יותר? כן, אני קצת לא בטוח בזה. למה, זה לא אמת? מה זה? מה אתה לא יודע? כי אני מרגיש שפעים כמו... לפני שלוש שנים אמרו לך, שלום אדוני, בבקשה, דבר איתנו על נושא של אהבה. דבר עם הצוות על נושא של אהבה. כמה זמן היית מחזיק שיחה? 10 דקות? 20 דקות? 5 דקות? 2 דקות? אולי הייתי מדבר על הלבושים, אני יותר כאן לדבר על הלבושים. אין בעיה, כמה זמן היית מתחזק שיחה? כמה זמן יכולת לספר להם על האהבה, מהי האהבה, איך נוצרת האהבה, למה אהבה, כמה זמן אתה... אה, איך נוצרת את כל הדברים? לא, בלמה, תן לנו הרצאה על אהבה. תן לנו הרצאה על נושא שנקרא אהבה. עד שהיא לא תשעמם. 5 משפטים, נראה לי. לא, נגיד.
לא יודע כמה זמן דבר, שעה, מה יש לך לדבר שעה שלמה על אהבה? אוקיי, היום אומרים לך, תסביר לנו על אהבה. אתה יכול להגיד לו כמה זמן יש לך, בוא נדבר. אבל נדבר איתו, נדבר איתו, נדבר איתו, נדבר איתו, נדבר איתו, זה לא ידומר, אוקיי? נכון. יפה. כי איך זה קשור לזה, איך זה קשור לזה, ומה זה, סיפורים עניינים. עכשיו אני אומר לך ש... עכשיו זאת אומרת, זה כאילו גילית העולם, מאחורי מושג שרוב האנשים לא ראו בעין את הסיפור מאחורי העניין. עכשיו אני אומר לך שאותו דבר, יש עולמות שלמים מאחורי התמות, אתה רואה את סדרת הצבע האדום הזה פה? יש מאחורי הסיפור שלם. אתה רואה צבע אדום, אבל מאחורי האדום הזה יש הסיפור שלם, שלם סיפור. יש סיפורים, יש שם עולמות, יש שם כאילו תהליכים שלמים ואירועים שלמים, סיפורים מאחורי האדום הזה. ואם אני אגיד לך, דבר איתי על האדום הזה, כמה זאת יכול לדבר איתי עליו? שתי דקות. גם בקושי, 20 שניות. עכשיו אם אני אצטרך לדבר עליו, אני אמצא לך מה לדבר עליו, גם עד שאחרי שעבור משיח. אני אמצא מה לדבר עליו. אנחנו נמצא מה לדבר עליו. לכן אמרתי לך שיש עולמות שלמים מאחורי כל דבר. אוקיי, עכשיו תקשיב. עכשיו, אתה בעצם כאילו מה שקיבלת זה בעצם עומק תראה, אני, לשמחתי, תמיד מוצאים על מה שאני מדבר עם אנשים. כי זה מעניין מה שאני מדבר איתך. פתאום בא לי עוד זווית. לא, פתאום בא לי עוד זווית מסוימת. אמרתי, למה אני בכלל צריך להתעסק בזה? הרי אני לא הלכתי את הדרך הפתלתלה הזאת. עד אני הלכתי בדרך מסוימת, והגעתי. ברוך מה שלך. כן, אבל אמרתי, לא הדרך שאני הלכתי, זה דרך פתלתלה, אבל יש דרך יותר קצרה. אבל יש דרך יותר. לא, תזכיר לי גם כשבאתי, קוראתי על זה. אני חשבתי, אמרתי, טוב, בוא נעשה דרך, אני רוצה להגיע אותו מוקדם, אז בוא נעשה דרך יותר קצר. בסוף זה יצא דרך יותר ארוכה. לא חיזרתי שיש את כל הדגים וכל הזה. אני טוב? בוא נפעמים שדרך קצרה, אבל בסוף אתה קולט שאין לך יציאה, אתה צריך לעשות את הסיבור מחדש וכו' וכו'. עכשיו תראו אותו, מה שאני אומר זה כזה דבר, תקשיב טוב טוב. כמו שהיום, המושגים של רצון, אהבה, שנאה, רוצה, לא רוצה, כל הדברים האלה קיבלו אצלך עומק, אני אומר לך שיש עומקים שלמים גם מאחורי הדור הזה, גם מאחורי המקור שלו. יש פה עומק שלם. עומק. אני אומר, בוא תנסה לחשוף את העומקים האלה. אתה כאילו התעסקת המון בעומקים על דברים ספציפיים. על מה אני רוצה, מה אני לא רוצה, מה זה עושה לי טוב, מה זה עושה לי רע. גם לא מציטה, אבל התעסקת בעומקים. בוא תנסה עכשיו לחפור לרוחב. כאילו חפרת לעומק, אוקיי, הגעת כאילו לנקודה מסוימת בחפירה, עכשיו תתחיל לחפור לצדדים. סבבה. מה אתה מבין? ואז תוכל לחוות התחדשות. אז מה אתה משהו? אתה משהו שמצא חן בעיניי, כאילו... ואז מה שיקרה, שגם שם אתה תיתקע, אז אתה נגיד לך עוד תחפור לרוחב, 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 ואז שאתה תיתקע, אז אני אכנס פנימה, כאילו. אז זה מעשי. כן, בדיוק. סבבה, אבל לדוגמה, הדבר אני חושב יותר זה איך אני יכול לקחת את הלימוד ולהפיק מן אותו ילד. אם הוא ירגש אותך, אם הוא יפיק לך הזעה. נכון. איך אני יכול למנף את זה? כאילו, איך אני יכול לקחת את זה? כי הוא... מצד אחד הוא עדיין מרגש אותי לימוד מסוים. כאילו, אני... אבל אני מבואה, כאילו, אני מרגיש כאילו, אני הולך... יש איזה כאילו, זה סוג של קצת, תחושת של בעלה קצת, שמתקרב לדברים מסוימים שאני כאילו... בסדר, בסדר, עזוב, תקשיב לך, בן אדם בעיקרון מחפש, עכשיו אני אלמד לך עוד דבר, מה בן אדם מחפש? את הדבר הכי טוב שהוא זוכר שקרה לו אי פעם. זה מה שאדם מחפש. נכון. אדם מחפש להרגיש כמה שיותר טוב, והוא עושה את זה לפי השוואה של החוויה הכי טובה שהוא זוכר. כן. עכשיו, מה החוויה הכי טובה שאתה זוכר שחווית אי פעם? אני יכול להשוות, זה מה שקורא סכר וזיכרון זה כל מיני טעימות שהיה לי דווקא בלימודים, כאילו היה לי כל מיני חוויות כאלה של... איזה לימודים? שעשינו, שהכרתי אותך בכל הסיפור הזה, חוויתי כל מיני דברים. אז למה שלא תחפש עוד חוויות כאלה?
בכל הישיבות שאני הולך לכל מיני אנשים וחופר איתם, ואני לא ישיב ושואל ונסה, ומה, ובור, ומי, ומה אני פספס, אנשים מדברים איתי ואני לא מבין, אבל זה ככה. אבל למה פנית לאנשים? למה לא שאלת אותי? זה מה שאני מנסה להגיד. למה לא שאלת אותי? לא, אוקיי. כמו שעה אחד, כמו שעה אחד, כן. זה חשוב. אני שואל, אם אני מנסה, אני... לא שאלת אותי, אתה תבין משהו, זה שאתה קורא את הספר שלי, זה לא שאלת אותי. לא, אבל זה שאני יושב איתך. אתה גם מוכנה שישבתי. קבוצה. זה, עזוב, זה לא עובד, זה לא קשור אליך, זה מבלבלים את המוח, אני, מה זה כלום? מה זה מעניין בכלל? בסדר, אבל... מה זה קשור אליך, לרצון שלך? אבל זה מה שאני משתה, אני אומר לעצמי, אוקיי, מליאד אומר לי את כל הדברים האלה בקבוצה. אז מה אני אפנה את המון? מה אתה רוצה? מה אכפת לך? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? מה אכפת לך? מה אמרתי לאחרים? מה זה קשקושציה הזאת? לא, כאילו אני לא, אני גם... אוקיי. תקשיב רגע אחד. אני חייתי את החיים כרגיל. הסיפור. בסדר, חייתי את החיים כרגיל. ונהניתי כרגיל. יום אחד ההנאות מיצו את עצמם. אמרת, אני מחפש, אני רוצה ליהנות. אוקיי, איך אני יכול ליהנות יותר? פשוט. מה אני יכול לעשות כדי לנהל יותר? נכון. אז הגעתי לשלב, שאמרתי לעצמי, אוקיי, אם אני אוכל יותר, זה יותר, זה יותר, אבל לא אני יותר. נכון. לא אני יותר, אני רוצה לנהל יותר. איך אפשר לנהל יותר? מה אפשר לעשות יותר? מה אני יכול לעשות יותר? לא יודע, השתגעתי, מה אני יכול לעשות יותר? אני אלך לפי גודנה. ואז קרה מה איזה סיפור מסוים, אז קראתי איזה ספר, איזה משהו, ספרת את זה כמה פעמים, קראתי איזה משהו מסוים, והדבר הזה שינה לי את תפיסת המציאות שלי, וחוויתי, שלא קשור לרבי נחמן, הבנתי את זה לפני שנה, היה זה משהו שקראתי, וזה שינה לי את תפיסת המציאות שלי, וחוויתי חוויה שמעולם לא חוויתי כמוה. וזאת ישבת? רגע, שנייה, חוויתי חוויה שמעולם לא חוויתי אותה. ואחרי שחוויתי את זה, אמרתי, אוקיי, ואז הייתי בטוח שנגעלתי, וכו' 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 וכו'. אז אחרי זה כמה שבועות היא נעלמה, כאילו זה החזיק מעמד לכמה שבועות. ואז אמרתי לעצמי, עכשיו אני יודע מה אני מחפש. כאילו, קודם כל אני מחפש, אמרתי שאני לא יודע מחפש, אני מחפש את החוויה הזאת, אני רוצה את זה לחוות עוד פעם. זה, התחושה הזאת, התחושה הזאת של שחרור, היעדר פחד, אהבה, המון, אמרתי, זה, הנה, מה אני מחפש? כאילו, אמרתי גם מה אני מחפש. אמרתי, הנה, זה מה שאני מחפש, בתחושה הזאת. זה השלב הזה, זה השלב של... רגע, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, קודם כל הבנתי מה אני מחפש. הבנתי שאני מחפש את התחושה הזאת, אני רוצה את התחושה שהייתה לי אז, אני רוצה אותה עוד פעם. איך אני משיג את התחושה הזאת עוד פעם? איך אני משיג אותה? עכשיו, ואז ניסיתי להבין, אוקיי, למה חוויתי את התחושה הזאת? מה גרם לי לחוות את התחושה הזאת? כי אני לא יכולתי לחוש את זה עוד פעם, כי כבר מיציתי, כאילו, זה כמו להגיד שאני אומר לך, אני אגלה לך איך עושים את הקסם, ואז אתה כזה מקבל שוק מאיך עשו את הקסם, ואתה רוצה להתרגש עוד פעם, ואתה לא יכול להתרגש עוד פעם, כי רגילו לך לחזו את הקסם. אמרתי, טוב, אז מה עושים? אני רוצה את התחושה הזאת עוד פעם. קודם כל הבנתי מה אני מחפש, או הבנתי יותר טוב מה אני מחפש. הבנתי שאני מחפש תחושה של הנאה, עשיתי השוואה על הדבר שאני הכי מכיר, אמרתי, זה מה שאני רוצה. עכשיו, ואז ניתחתי לעצמי, אוקיי, איך חווית את זה? אמרתי לעצמי, כי בעצם, לא, אז התחדשות, יש הרבה התחדשות, אפשר לקנות לבית עוד משהו, נובד את זה. פשוט, מה קרה לך אותו רגע? התחדת לי, צריך להתפחיל. מה שקרה לי זה שבעצם תפיסת המציאות שלי השתנתה באופן דרמטי. נכון. לא השתנתה, השתנתה באופן דרמטי, לדוגמה. לדוגמה. אם אני נגיד, יודע במה אולמרט הורשע, תפיסת המציאות שלי משתנה. אני יודע עוד משהו על העולם. כן. אבל האם אני יודע משהו דרמטי על העולם? האם בגלל שאני יודע במה אומר תרושה או זוכה, האם זה יגרום לי להתייחס אחרת לקיר שמולי? לא. למרות שאולי כן, אם היית מבין מה המשמעות של זה שאומר תרושה או זוכה, זה גם משהו טוב רק שתהיה מודע לשם בעיקרון. אם היית מבין מה יש מאחורי הסיפור של אולמרט הורשע זוכה, היית מבין גם כן איך זה משפיע עליו. אני רק בא להגיד לך, אל תזלזל באולמרט הורשע זוכה, כי יש שם סיפור שלם מאחורה. באתי להגיד שיש שם דבר שם. בכל מקרה, מבחינתי, מה שקרה באותו רגע ששינה לי את כל חוויית המציאות, היה איזה משהו שהבנתי. כמו לדוגמה, נגיד, אני בתוך חלום. אתה יודע, אבל שאתה חווה את זה, לא רק קורא את זה, חווה את זה. אבל אם אתה באמת חווה, אני בתוך חלום.
זה משנה לך את כל החוויות שלך. זאת אומרת, החוויה של הקיר, אתה רואה את הקיר אחרת, אתה רואה מישהו ברחוב מדבר איתך, אתה חווה אותו אחרת. אז זה כאילו נותן לך שינוי פרספקטיבה על כל מה שעשית, על כל מה שאתה עושה, על כל מה שאתה עושה. כאילו כל הראייה שלך משתנה למציאות, משהו כזה, כאילו זה חוויה שהיא מקיפה לך המון תהליכים. כן, לא באמת, היא מהותית יותר. כן, כי אמרתי גם מהותית, הכוונה מקיפה יותר תהליכים, זה הגדרה של מהותית. אני רק אומר, מהותית זה כללי, מקיפה יותר תהליכים. הבנתי, כן. היא באה לידי ביטוי ביותר... כן, אם היא יותר שורשית, אז היא משפיעה על כל התהליכים. שורשי זה לא מקיפה. כן. לא שורשי, שורשי, מקיפה. עכשיו, בכל מקרה, אז אני חיפשתי, מה אתה אגיד, זה לא רק בגלל שזה שורש, אלא בגלל שזה, תראה, לא שורש, שורש. יש שורש, יש שורש. מה זה שורש? אתה לא מדבר? לא. יש מציאות, יש לה עץ שורש. כשאתה מבין את השורש, זה לא הופך את זה לרלוונטי לעץ שצומח פה. אבל יש עץ, ויש לו שורש. והשורש הזה, יש לו המון הסתעפויות. אתה מתאבדל? באמת לא מתאבדל? לא, כשאני אומר שורש, אני מתכוון... אמרת, בגלל שזה שורש, באתי להגיד שזה לא שורש, זה שורש. יש שורש, אני צריך בציור, יש שורש, יש פה מציאות, יש שורשים, ויש שורש. עכשיו זה אומר שזה ככה. אתה רואה? יש מציאות, יש לו שורש, אני באתי להגיד, זה לא שורש כזה, זה שורש כזה, זה שורש שמובעים ממנו המון דברים. כן, זה שכמנתי. רק אמרתי, בזווית של היד, שורש הולך לפה, זה לא בכלל קשור לאחרים. לא, אתה באתי שורש, הוא משפיע על כל... אני באתי רק להגיד שכשאתה עושה שורש ככה, יש לי משמעות אחת, אתה עושה שורש ככה, אז הבן אדם משלים את הככה, ואז הוא אומר שהשורש מקיף יותר טוב. אה, ככה. בזווית של הידיים, בדיוק. ככה, לא ככה. כן, בכל מקרה שאני בא להגיד, אני בעצם הבנתי שכדי שאני אחווה את החוויה, אני בעצם עכשיו צריך למצוא משהו שישנה לי באופן תפיסתי את המציאות. עכשיו, ואיך... כמו איזה בתוכנה לדוגמה במחשב, אתה מכניס איזו תוכנה שכאילו דוגמה, שהיא תשפר את כל התהליכים, דוגמה היא תאיץ את כל התא... היא תשפיע על כל החוויה שלנו. דוגמה נגיד, להחליף ארדיס. אז הכל יעבוד יותר מהר. תוסיף עוד כרטיס זיכרון, תחליף מעבד, אני יודע מה. כן, אם תשים דוגמה תוכנות משחק, היא תשפיע... סתור המשחק זה, אבל זה לא ישפיע לך על כל הפעולה של המחשב. היא לא תקיף את זה. זה לא מקיף את כל התהליך. כן, אלא אני ראיתי את הרב, אוקיי. בכל מקרה, אז אני לדוגמה חיפשתי הבנות שמקיפות. ואז... מה שקרה זה שאני הבנתי שכדי לקבל הבנות שמקיפות, אני צריך לקבל רעיונות. והרעיונות נמצאים בדברים האלה, בדברי היומיות. ואז התחלתי להתעניין בכל דבר שקורה סביבי. כל דבר שקורה סביבי. איך הציפורים מצייצות, לפי מה הם מצייצות. כי רק שאתה להרגיש טוב, והבנתי שזה יעשה לי יותר טוב. הבנתי שככל שאני יודע יותר דברים, ככה זה מגדיל לי, את האופציה להבין, ככה זה נותן לי עוד אפשרויות לחוות חוויות חדשות שעוד לא חוויתי. עד כדי כך שאולי פתאום אני אבין משהו שישנה לי באופן דרמטי את כל מה שאני חווה. כן, וזה גם פחות מאמץ. אז אני באמת, כאילו... אבל הדרך שלי היה שאני רוצה להרגיש טוב. לא עניינתי, לא אמת, לא כלום. אני רוצה להרגיש טוב, וזה נגמר. אבל סבבה, זה מבחינתי הכי אותנטי. גם בעבורי זה הכי אותנטי. לכן אני אמרת לך, כאילו... דבר. לא, ציין. לא משנה, תמשיך. מה, אני אדבר לקיר? כן. דבר לעצמך. לא, כאילו, זה מה שכאילו, שרגשת לדעתי את הזגזוג, זה בגלל שאני, אז הבנתי כאילו שאני... איזה זגזוג? לא הבנתי. בין הרוצה להרגיש טוב לבין הרוצה להבין. ואז אמרתי, רגע, אבל למה אתה אומר לו את זה? כאילו, כשאני אומר רוצה להבין, האם אני אומר לעצמי שאני רוצה להרגיש טוב דרך ודרך זה? זה בסדר. אני רציתי להבין, לא עניין אותי להבין. עניין אותי להרגיש טוב. זה לא שאני אומר, זה נתחילתי איך אותנטי. בסדר, סבבה. אבל אני הבנתי שהלהבין הזה ישרה לי את הטוב. זהו. אבל אני התעמקתי בלהבין דברים באופן כללי, זה מה שאני מנסה להסביר לך, להבין דברים באופן כללי, להתחיל להבין מה קורה סביבך בעולם, יש עולם סביבך. מה קורה שם?
לקחת תהליכים, לנסות להתחיל להבין אותם. זה מעניין, פשוט פה שאני מרגיש, שפשוט קשה לי, וכמו כל דבר במציאות, שקרה לי עד כה, אני פאקינג לוזר בעניין הזה, אני מבאס מעצמי מהקטע הזה. באופן יחסי. אוקיי. למרות שלי, ביחסי למה שעשיתי, עשיתי הרבה יותר ממה שעשיתי אי פעם בשביל משהו, באופן יחסי. אף על פי כן, אני מרגיש לוזר בעניין הזה. כן, אבל אתה יותר מרגיש מדוכא אם תמשיך לעשות את זה, ואתה מעדיף להיות לוזר מאשר להמשיך לעשות את זה, כי זה לא מוביל לך הנאה. כן. אני אומר משהו אחר. תקשיב, בוא תשנה את כל הגישה שלך. איך אני יכול לשנות את הגישה שלך? אני מסביר לך, בתחום ההתעסקות שלך לדוגמה. במקום לנתח, נגיד, את הספר הזה, תתחיל לנתח סיטואציות מהיום יום. אני יושב דוגמה מוויינט בבוקר ומנסה לנתח, אני בקושי אומר את המשפט הראשון. מה אתה מנסה לנתח? מה הדוגמה? מה אתה מנסה לנתח? אני רוצה להביא את השכל שם. מה קורה שם? למה הוא ככה? אז אולי תעשה את זה איתי, נראה לו קצת. אז אולי זה באמת, אבל אני טוב. זה מה שחשבתי. כן, זה מה שאני חושב. תראה, יש מבחינתי, בלי ההקדמות של מה שלמדת עד היום, בלי זה יהיה הרבה יותר קשה, יהיה הרבה יותר קשה להבין את הוויינט. מה שמצחיק שאני אני, אני מבין את זה, כי היום גם היום פתאום עפים מסחלים סמים, פתאום זה מול העיניים שלי, אני רואה את זה, ואני אומר, בוא נעים, אתה רק, כאילו אני מרגיש שאני אמור לעבור, זה סוג של, זה כמו בריצה, אתה רץ, יש את הקטע הזה שאני פשוט נכנס לדיגום תוך כדי ריצה, אבל יש את השלבים האלה שפעם עברתי את השלב הזה, ופתאום, רצתי, ואפילו שמחתי שרצתי. כאילו, יש שם איזה, יש לי פה איזה מדרגה כנראה, איזה סוג של מדרגה. שאני, זה, ואני חושב שאולי זה נכון לעשות את זה איתך עכשיו. כאילו, מה שנקרא מתודולוגי, לשבת וחבר על זה. אתה מציין את זה? אני מרוכז. אני לא מרגיש את המרוכז. בסדר, מה שלך? עכשיו אני אתן לך דוגמה, תסתכל. נגיד היה היום ויכוח, היה איזה דיון לגבי בחורי ישיבות. סתם, דיברתי מישהו, לא בחורי ישיבות, להתגייס לצבא ולא להתגייס לצבא. שאלתי את אותו אדם, הוא היה דתי. אז דיברנו על עניינים כאלה ואחרים, ואז אמרתי לו, יש ביהדות ויכוח, יש עוד כמה ויכוחים. מה חשוב יותר, לימוד תורה או תפילה? מה חשוב יותר, להתפלל או ללמוד? יש עוד ויכוח נוסף ביהדות, מה חשוב יותר, לימוד תורה או מצוות? גם זה סוגיה, לא בדיוק ויכוח, רוב הדתיים יגידו לך שאין ויכוח, לימוד תורה יותר חשוב, אבל על פי כן יש בזה גם עניין. מה אתה חשוב, שמירת לקיים את המצוות או ללמוד? יש אופנים מסוימים. יש גם ויכוח כזה. שאלתי אותו, איך קשור הוויכוח של להתפלל או ללמוד, איך זה קשור לוויכוח אם הלכת לצבא או הלכת לצבא, לדוגמה. איפה זה אותו, איפה זה בעצם אותו ויכוח? וכפועל יוצא גם אמרתי, איפה בתוכך יש את שני הצדדים שהוא אומר להתגייס, הוא אומר לא להתגייס. מה שקפץ לי ישר כך הזה זה התועלת. איפה אני חושב שיש יותר תועלת? אוקיי. זה ישר קפץ לי. כאילו, הקטע של התועלת. מה זאת אומרת? כי איפה אני חושב שאתה, מה הוויכוח בעצם? הוויכוח בעצם, איפה אני חושב? מי אתה מייצג עכשיו? אני מייצג דוגמה, לא, יש את הוויכוח דוגמה תפילה או לימוד. נכון. מה שבראש, על מה הוויכוח בעצם, על איזה, כמה אני צריך, יש תועלת, אני חושב שאתה אמור להיות תועלת נניח בתחומות מסוימות. עכשיו, הוויכוח בעצם, מה יביא יותר תועלת בעצם, למטרה מסוימת, כי בסופו של דבר אתה עושה משהו, לא בשביל המשהו, בסוף בשביל משהו אחר בכלל. עכשיו, כשאני רואה את הוויכוח ביניהם, אז אני רואה בכך מה מביא יותר תועלת, בכלל למשהו אחר. זה הוויכוח שאני רואה, כאילו, לגבי שניהם. כאילו, התועלת, זה נראה לי... תראה, למזלנו, יש והן, הם לא אותו אחד. מה זה? למזלנו, הם גם אותו אחד, אבל למזלנו הם לא אותו אחד. מאחר שהם לא אותו אחד... למה אמרת את זה? מה? למה, איך זה קפץ לך? אני אסביר לך, למזלנו יש והן זה לא אותו אחד. מאחר שם לא אותו אחד, ושניהם קיימים, אז אף פעם לא יהיה פה שלום. אוקיי. עכשיו, ומאחר ובזכות זה שאף פעם לא יהיה פה שלום, תמיד יהיה על מה לדבר.
אוקיי. ותמיד יהיה על מה לחשוב. אוקיי. מה שאני בא להגיד, שבעיקרון אתה יכול לקחת תהליך, כגון, כן לגייס את בחורי הישיבות או לגייס את בחורי הישיבות, ואתה יכול לראות שם אין סוף תבונה ועולם שלם מאחורי הוויכוח הזה. לדוגמה, סתם דוגמה, נגיד הבחור הישיבה אומר, אני לא רוצה להתגייס כי לימוד תורה, נגיד, זה ערך חשוב. נגיד, והוא עכשיו, מה יש מאחורה? כאילו מה, הרעיון הדברים מתחילים להתגלות מה שיש מאחורה. לדוגמה, והוא אומר לו, כן, זה לא ערך חשוב, נניח. הוא אומר לו, לא, אני לא מכיר בזה שזה ערך. אני רוצה להגיד, לא, לא ערך בעיניי. יכולה להיות זווית שתגיד, זה כן ערך, אבל גם צריך לשרת. יכול להיות זווית שתגיד, זה כן ערך, ולכן שרת חלק. יכול להיות זווית שתגיד, יכול להיות הרבה זוויות לעניין. עכשיו, כל אחד מהם חווה את האירוע האחרת. ללכת לשרת או ללמוד תורה. אוקיי? אפשר להסתכל על זה מהמון זוויות. עכשיו, כל אחת מהזוויות יש לה את השורשים שלה. כאילו, יש שחלים מסוימים שמסתובבים. לדוגמה, מה חשוב יותר, להשיג את המהות דרך לבושים, או להשיג את המהות בלי לבושים? לדוגמה, תראה, מה השאלה הכי בסיסית? או סתם, איזה שאלה בסיסית? וגם זה עצמו, זה ביטוי של שאלה אחרת. תראה, איזה שאלה הייתה לאלוהים לפני שהוא ברא את העולם? איזה שאלה, כאילו, אתה יודע, כאילו השאלה הזאת, עוד מלפני שהוא ברא את העולם הוא כבר שם. איזה שאלה הוא שאל לפני שהוא ברא את העולם? אתה יכול לשאול שאלה? לא, בוא נניח שהוא עומד לפני לברוא את העולם, צריך לשאול, איזה שאלה הוא יכול לשאול? האם אני רוצה לברוא את העולם? אוקיי, זה הכי... זו שאלה מאוד, אתה יודע, כאילו זו שאלה שאלתית, לא סתם שאלה. אלוהים עוד לפני שהוא ברא את העולם בכלל, האם אתה רוצה לברוא את העולם? לפני שהוא רוצה... עכשיו איך השאלה הזאת, עכשיו איך השאלה הזאת היא קשורה לאותו בחור ישיבה שאומר, אני לא רוצה לכם לצורה. איך הוויכוח של שני בחורי ישיבה, נגיד שביניהם בבנת המתוקים, ללכת או לא ללכת, איך זה קשור לשאלה האם לברוא את העולם או לא? איך זה קשור לשאלה? אז אני אתן לך דוגמה. יש שאלה איך לברוא, האם לברוא את העולם או לא. מה מהות השאלה? למה בעד ומה נגד? אלוהים אומר, אני רוצה לגלות את עצמי. עכשיו, האם יותר טוב שאני אגלה את עצמי באופן אינסופי, ואז לא יהיה ספק שאני פה, אבל אז לא יהיה עולם. או שיותר טוב שאני אגלה את עצמי באמצעות לבושים, ואז יהיה צמצום. ויהיה מי שידע שאני פה, אבל אז גם לא ידעו מספיק שאני פה, כי יש גם הסתרה שלי. אתה מבין? עכשיו, מה הלבוש היותר גשמי של השאלה? האם אתה רוצה להשיג, או עוד זווית של השאלה, או דומת מסוים, האם המהות יותר טוב להשיג אותה באופן ישיר, או דרך לבושים חיצוניים? עכשיו, איך זה קשור ללימוד, איך זה קשור נגיד לתורה ותפילה? איך זה קשור לתורה ותפילה? כי תורה ותפילה אומרים, מה התכלית? להתקרב לאלוהים. אז איפה אתה יותר קרוב לאלוהים? כשאתה מתפלל אליו או כשאתה לומד את התורה? אחד אומר, כשאתה מתפלל אליו, אתה זוכר אותו. השני אומר, לא. ואם אתה לומד תורה, אתה לא זוכר את אלוהים, כי אתה עסוק בלבושים. שאומר, לא, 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 אתה דרך הלבושים אתה תתקרב לבורא. לא בצורה, לא בצורה של הדרך הלבושים. עכשיו, מההשתלשלות הזאת מגיע הוויכוח של תורה מול מצוות. מה יותר חשוב, ללמוד תורה או לקיים מצוות? כי מה המהות? המהות זה זה, המהות זה זה. עכשיו, ומתוך זה משתלשל לדוגמה, נגיד הקטע של הבחורה שלא בצבא, אחד השיקולים שלהם אומר, למה הוא לא רוצה ללכת לצבא? כי בצבא הוא יכול לרדת מהרמה הרוחנית שלו. זאת אומרת שבתפיסה שלו הוא אומר, אני רוצה להשיג את המהות בלי לבושים. כי השני יגיד, לא, עד רבה בצבא, אתה יכול להעלות את הרמה הרוחנית שלך, כי עד רבה אתה תאמין באלוהים בקרב. לדוגמה. עכשיו, זאת אומרת, זה בעצם מהות הוויכוח. עכשיו, איפה הוויכוח הזה נמצא גם אצלך לדוגמה? שאתה אומר לצליח, רגע, איך אני אשיג יותר התפתחות באמצעות לימוד של הספר הזה, או באמצעות להסתכל בטלוויזיה? זה בדיוק אותה שאלה. נכון. עכשיו, אותו היה נגיד אחד שאמר לי, תראה, אני אין לי זמן לטפל באיזה עניין, כי אני רוצה ללמוד. אמרתי לך, נכון? אותו אחד שאל איזה בעיות ביום-יום, והוא אומר, אני לא רוצה לסתק בזה, כי זה מסיח לידתי מהלימוד. אמרתי לו, עד רבה, אפילו אתה אמרת לי את זה פעם. נכון. אמרת לי, עזוב, אני לא רוצה את זה, אני רוצה ללמוד. ממש. נכון, נכון. עכשיו, מה השכל של הדבר? השכל של הדבר, אז אני רוצה את המהות
באוף בלי לבושים. כן. לדוגמה. עכשיו, מה עשיתי עכשיו? עכשיו לקחתי לך כמה מחלוקות שונות, סתם מחלוקות, והראיתי לך איך הן קשורות אחת לשנייה. עכשיו, שאתה נגיד אומר, אין לי עצבים למנגל, אני רוצה ללמוד, נניח. האם אתה רואה כיצד השאלה הזאת היא השתלשלות של השאלה האם נברא את העולם או לא? לדוגמה. כאילו, כי באמת זה השתלשלות, כי האם אני רוצה את הלימוד כנטו לימוד, או הלימוד באמצעות לבושים? למה זה חשוב? אני אסביר לך. לא, אני מנסה להבין למה, מה זה... אני אסביר לך. נגיד לדוגמה, היה עוד ויקרו, היה עוד משהו, נגיד, שמישהו אמר לי, ילדה שלו, אמר לו, אני רוצה במה, אמר, לא, לא רוצה להביא לך במה, נגיד, סיפור. אז אני הראיתי לו שהוויכוח, אם לקנות לבמה או לא לקנות לבמה, זה בעצם הוויכוח, האם העולם קיים או לא קיים. כי ההוא שאומר לה, אני רוצה במה, היא אומרת לו, תקשיב, יש הבדל בין יש לי במה, לא אין לי במה, עובדה. ולכן, אני רוצה במה. הוא אומר לה, לא, אין הבדל, המהות היא אחת. אומרת לו, לא, הצורה שונה, המהות היא אחת. עכשיו, זאת אומרת שהוויכוח אם לקנות במבה או לא לקנות במבה הוא השתלשלות של הוויכוח הראשון, האם אין או יש? האם המהות היא המאה אחוז? האם יש אין סוף כלום או יש אין סוף משהו? זה מתבטא, מתלבש בסוף בין לקנות במבה או לא לקנות במבה. עכשיו, מה אני אומר לך? מה אני בלומר? כי אם אתה תנתח מה השכל שעומד מאחורי אני רוצה במבה, לבין השכל שעומד מאחורי אני לא רוצה לקנות לך במבה, או אני לא אקנה לך במבה, או נגיד הבחורה אומרת, אני רוצה שתפגוש אותי היום, אבל לא, אני לא אפגוש אותך היום. מאחורי הוויכוח הזה זה השתלשלות של השאלה, האם העולם קדמון, או האם הוא נוצר יש מאין. זו אותו שאלה בדיוק. אבל אוקיי, אני מבין... רגע, עכשיו, אני אנסה להבין, למה זה חשוב? כי ככה, אתה תחווה, תמצא אין סוף עניין וריגוש ומה שאתה רוצה בכל דבר. כי זה מה שאני מנסה להסביר לך, שיש עומק מאחורי הצבע האדום. זאת אומרת, מאחורי הוויכוח על אתה קופץ לאיפשהו והיא אומרת לך, למה לא אספת אותי? אז למה אספת אותה ולא אותי? זוכר את הסיפור? ברור. יש מאחורי זה שאתה, עכשיו אתה בחוויה שלך חווה את זה כמעט כמו בן אדם ממוצע, לא כמו, כמעט כמו ויכוח, למה אספת אותה ולא אספת אותי? אתה אומר נכון, אבל היא יותר קרובה ואת יותר רחוקה. אבל אם אתה תעמיק בעניין, אתה תראה שיש שם מאחורה, שמאחורי הוויכוח הזה יש בעצם את הוויכוח על למה לחיות, את הוויכוח על למה העולם קיים, כאילו זה אותו ויכוח. ויכוח של מי אבל? יש, היה ויכוח, היה דעה שלך שאמרה, אני לוקח אותה כי יותר קרובה, אותך לא, זה היה, זה היה, יפה. כן. והיא אמרה, לא מקובל עליי, אתה צריך לקחת לי למרות שאני רחוקה? כן. יפה. עכשיו אני אומר שאם אתה תנתח את שני הצדדים של הוויכוח, צד אחד אמר, אתה צריך לקחת אותי למרות שאני רחוקה? צד שני אמר, לא, אני לא צריך לקחת אותי למרות שאני רחוקה. אותה ניקח כי קרובה, אותך לא, כן, אז מוקר. נכון? יפה. אני אומר שאם אתה תנתח את הצדדים האלה, אתה בסוף תראה, החיים מתחילים לקבל משמעות, כי אתה תראה מה יש מאחורי הוויכוח הזה, יש מאחורי הוויכוח הזה שאלה אחרת בכלל. יש שאלה עקרונית. שאלה עקרונית אבל של מי? זה מה שמצא להבין. שקיימת במציאות באופן כללי, שגם שהיא מניעה גם את החיים שלך, שאתה מתלבט בעבודה ואיזה שעה ללכת, שאתה אומר, צריך לדעת. אני אלך לפרויקט הזה או לא אלך לפרויקט הזה? רגע, אני אמשיך לדבר איתו או לא אמשיך לדבר איתו? רגע, אני ככה או ככה? אז זה בעצם אותו שאלה שמניעה את הוויכוח בינך לבינה. זו אותו שאלה שמניעה את הוויכוח בינך לבין עצמך, אם לעשות עוד שעות נוספות או לא. זה בדיוק אותו שאלה. אמר בעצם שיש שאלות, או נקרא לזה מחלוקת, ויכוח, רצון, מה שנקרא לזה, שהם פנימיים יותר, שהם כאילו השורש והענפים שלה, זה כל מיני דברים שזה. כן, כשאתה מתווכח איתה אם לאסוף אותה או לא, או שאתה מתווכח עם המוכר, היום מוכר בזה, בכמה לשלם לו, הסיבה שאתה באמת מתווכחים זה לא על כמה לשלם לו. אתם בעבור מחכה, כן, ואתה אומר לו לא, ואומר לך תניה לך, אומר אל תניה לך, וסיפור, ועניין, סיפור שלם. עכשיו, לכאורה, מה זה מעניין בכלל? מה התווכחתי איתו, לא התווכחתי איתו, מי זה מעניין? מה החיים האלה עושים פה? בשביל מה להתווכח איתו? מה זה נתן להתווכח איתו?
ניבל אומר, אם אתה תעמיק, למה התווכחת איתו? מה המשמעות של הדבר? ותעמיק ותעמיק ותעמיק, אתה תגלה בסוף שיש איזה ויכוחים בסיסיים, יש איזה, יש איזה פרדוקסים בסיסיים במציאות, איזה שאלות, כמה יש שאלות יסוד בלתי פתירות, כמו נגיד, האם יש אלוהים? כמו נגיד, האם העולם נברא מעצמו או לא? כמו נגיד, האם המקום מוגבל או לא? יש איזה כאילו כמה שאלות בסיסיות, או האם זה טוב שהעולם נברא, או האם, לא משנה, שאלות בסיסיות שמתלבשות בכל התהליכים שאתה רואה. אני לדוגמה שמתי לב שיש... עד שאתה מגיע לשאלה בסיסית, עד שאתה מגיע לשאלה בסיסית, אם יש שואל, ואז שאתה פתרת אותה, פתרת את הכל. יש שני סכנים ששמתי לב שכאילו חוזרים על עצמם. שמתי לב יותר, כאילו במשקל, שמתי דוגמה, השכל של ה... כל דבר יש לו סיבה לדוגמה, או אז זה כאילו עד אין סוף, ואז מהגוננות על התהליך עצמו, אתה מסתכל ואתה רואה שכאילו יש איזה סוג של כאילו output מתוך ההגוננות על התהליך, יש כאילו את ה... בוא נגיד לכל דבר יש סיבה, ויש לא לכל דבר יש סיבה. כאילו, אני שמתי לב שהדברים כאילו מתחברים כל הזמן לדברים האלה, כאילו, או שזה מחזורים, או שזה נעצר סיבה ראשונה, או שזה מתחיל ממשהו אחד, והלאה, או שזה מתחבר לזה. מה ששמתי לב שזה הרבה דברים מתחברים לשם, כאילו, זה התפתחות של הדברים האלה. עכשיו, זה קשור לזה? קשור לזה. למה זה קשור לזה? אתה כאילו ראית שיש איזה תהליך בסיסי שהוא מתבטא בהמון קונפליקטים, בהמון סיטואציות. ואז כשאתה רואה סתם סיטואציה, אתה בעצם מבין שהסיטואציה הזאת היא בכלל תוצאה של משהו אחר. עד שאתה רואה את האין הבדל. כאילו, אם היית משתכנע שאין הבדל בין סיבה לסיבה עד סוף, או בין כל דבר לסיבה, אם היית משתכנע מול עצמך, שאין הבדל בין אין סיבה לאין סיבה, והיית רואה בכל דבר את ההשתלשלות של השאלה אם יש סיבה או אין סיבה, ואז היית מבין שאם אין הבדל, אז גם היית רואה את האין הבדל בחוץ. אוקיי, מה אתה מבין בכל מה שדיברנו? מה אתה מבין מהעניין? אני עדיין יש לי תחושה שאני עדיין מנסה להבין מה אני רוצה פה. אני לא יודע, אני מנסה להבין כאילו, אני צריך, יהיה קצת טוב עודה לעצמי בקטע כאילו מה... אבל בקטע בהקשרים של השכלים ו... כאילו שאמרתי בהקשרים, אני חושבת שאני קפצי למה אמרתי בהקשרים. כן, למה, מה זאת אומרת בהקשר של השכלים? למה אמרתי בהקשרים, כאילו למה סייקתי את זה? לא, אני הבנתי שבשביל לחבר את מה שלמדתי, אז אני צריך לראות את זה בעיניים, אני מבין, יש לי קושי בעיניים, זה לא באמת אני אעזר בך. רבי נחמן אמר פעם, לא זוכר בדיוק את זה, אתה מה ספציפית, אבל הוא אמר שכדי להבין את האחד, אתה לפני כן צריך להיות בקיא בשבע החוכמות. כן, בחוכמות. והוא אמר שבכל אחת מהחוכמות יש אבן נגף. יש משהו שאם אתה נכנס אליו, אתה מקבל מכה ואתה לא יכול לצאת ממנו, אתה נכנס ללופים. הוא אומר, אבל אם אתה באמת חכם, אז אתה כאילו יכול ללמוד את השבע חוכמות ובדרך זה להתמנף להלאה. מה שאני בא להגיד, שכדי להבין את המציאות באמת, אתה גם חייב להיות חכם, כאילו בדברים הרגילים. כאילו אם אתה לא מבין איך לשכנע את השכנים שלך נגיד לשים פרגולה, ואתה מתחיל להסתבך עם זה, אז כאילו אם אתה לא מבין, עוד פעם, אם אתה לא מבין את המנגנון בדיוק איך זה עובד ומה ומי, וכאילו אם אתה לא יכול לכתוב ספר איך משכנעים שכנים לשים פרגולה, לדוגמה, אז אתה גם לא יכול להבין איך נוצר העולם, כי כדי לדעת, כדי להבין איך נוצר העולם זה בעצם להבין את החוקיות של המנגנון. אבל אם יש תהליך אחד שאתה לא מביא את החוקיות שלו, אז איך תבין את התהליך הכללי? כן, זה כאילו יותר ממשי. עכשיו תקשיב טוב טוב, יש לרבי נחמן עוד דבר, עכשיו יש לך משפט שאומר על המושג שנקרא בת עין. מה זה בת עין? בת עין הכוונה היא שאם אתה מסתכל לתוך עין של בן אדם, אתה יכול לראות בה
באופן מצומצם השתקפות של מה שיש מולו, נכון? אני אסביר לך, יש הר, הר גדול. אתה עובד מול ההר, אתה יכול לראות אותו? לא. קרוב להר, והוא גדול, אתה לא יכול לראות אותו. אני רואה משהו מולי, אני לא בין זה הר, אבל זה לא משהו... לא, בסדר, כן, אבל ברוב שהוא גדול, אתה לא יכול לראות אותו. אתה לפעמים אתה מתרחק, אז אתה יכול לראות אותו. בוא נגיד שאתה יכול לצמצם אותו לתוך משהו שרואה אותו, לתוך איזה... עכשיו, מה שהרעיון הוא שאם אתה תסתכל בעין, תעמוד מול העין של עצמך, מול המראה ותסתכל, אתה תראה שבעין יש לך בקטן השתקפות של משהו גדול ש... של עולם שלם ש... שהעין רואה. מאוד פשוט, אתה באמת לא מבין? תקשיב. תסתכל מול המראה. סתם, תלך ברחוב, מישהו שאתה הסתכל לו בעין, ותראה מה אתה רואה, כאילו העין זה מראה, ראי, שדרכו אתה רואה השתקפות של משהו אחר, אוקיי? עכשיו... רגע, העין שלי... כל העין, כל העין. בעין שאני מסתכל כאילו... כן, עכשיו, תסתכל, תקשיב. תסתכל, לך למראה. תסתכל לתוך העין, לתוך ה... לא, תתקרב, תתקרב עכשיו. לא, קום, קום. תסתכל על מה אתה רואה בתוך העין. כאילו, תנסה להסתכל בעין, תראה, תסתכל. זה מראה, נכון? אתה רואה דרכו את החדר? כן. יפה, עכשיו, תחשוב שהעין שלך היא מראה. תסתכל על מה משתקף בתוך העין. אוקיי. יש אור כזה. כרגע מה שמשתקף לך בעין, זה מה שיש בעצם, מה שאתה רואה דרך, כאילו, מה... אבל אם נגיד ברחוב, תשב, אם נגיד ברחוב, נגיד ברחוב, אתה מסתכל על העולם, מישהו יבוא מולך וזה, הוא יראה את מה שאתה רואה. כאילו, הוא יראה את ההשתקפות של מה שאתה רואה. אם אתה נגיד להסתכל לפה, אתה כאילו תראה את ההשתקפות של... אני אסתכל לשם, אז אתה תראה פה את ההשתקפות של... כן, העין תשתמש כסוג של מראה. בדיוק, בדיוק, בדיוק. הרעיון זה קוראים לזה בת עין. הכוונה היא שהעין מצמצמת את הדבר. עכשיו, הרעיון הוא... מה הנמשל של הסיפור? הרעיון הוא שהעולם הזה הוא בעצם השתקפויות של האלוהים. השתקפויות של מה שיש מחוץ לעולם הזה. כשאתה חולם חלום, כל מה שבחלום זה השתקפויות של מה שקרה לך, של מה שיש במציאות. אתה לא יכול לחלום בחלום על משהו שלא קיים במציאות, אין אפשרות. אף פעם לא חלמת בסינית. למה? כי במציאות הזאת אתה לא סיני, אין מה לעשות, אוקיי? אף פעם לא דיברת בחלום סינית. זה תמיד השתקפויות של דברים... זה יכול לקרות, אני לא יודע. מה לא יכול לקרות? אף פעם לא... אתה יכול לחשוב שדיברת בסינית, כמו שגם פה אתה יכול לחשוב שדיברת בסינית, אבל לדבר בסינית בחלום, או ללמוד סינית בחלום, אין אפשרות, כי אתה לא יודע מה אתה פה זה. מה שאני בעצם מנסה להעביר לך מסר, שכל תהליך שקורה פה בעולם, הוא השתקפות של השכל שיש מאחורי כל המציאות הזאת. זאת אומרת, שאם אתה תשב תנתח, למה... ציירו את המקור שלו כלפי מעלה פתוח, את המקור שלו כלפי פה סגור, את המקור שלו כלפי מעלה גם פתוח, והלשון הזאת עשו טיפה מרחק מפה, והלשון הזאת לא עשו מרחק מפה, וזה בכלל כלפי מטה. אם אתה תנתח את זה, התהליך הזה הוא השתקפות, צמצום, תת ראי של השלם. זאת אומרת שדרך ההבנה של זה תחשוף את מה שהיה לפני. אתה מבין את הכוונה? דרך ההבנה של הדבר הזה, דרכו אתה צריך לגלות בסוף מה היה לפני שהעולם נברא. כי הרי זה תוצאה של מה שהיה שם. אז תלך אחורה, בעירויים, עד שתגיע לראשון. עכשיו, הרעיון הוא שמה שהיה לפני בריאת העולם, מחולק, השכל הזה מפוזר בין סוף חלקים. וככל שאתה אוסף יותר חלקים, וואלה, הבנתי את זה, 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 אז אתה לא באמת הבנת, הכוונה, הבנתי יותר לעומק, יותר לעומק, יותר לעומק, פתאום יקפוץ לך הראשון. הבנת את הכוונה? יאללה. אבל אני לא מבין, כאילו, דוגמה. תראה, מישהו צייר את זה? מישהו צייר. עכשיו, הרי הוא חשב, הוא יכול לצייר את זה אחרת, נכון? נכון. הוא יכול לצייר את המקור שלו כלפי מטה, ואת המקור שלו כלפי מעלה. נכון. והוא לא צייר את זה. לא. ואם הייתי מביא לצייר אחר, הוא צייר את זה אחרת. ואם הייתי מביא לאותו צייר ביום אחר, הוא צייר אחרת. נכון. זאת אומרת, יש לזה סיבה, למה הוא צייר את זה ככה? למה הוא צייר את זה ככה? אבל זה אני מרגיש... אם הייתי עכשיו הולך לחוג ציור ושואל אותו, היה נתן לי הסבר למה? הייתי הולך למומחה בעל עולמי בציורים, היה יודע להסביר לי? היה מביא לי לפחות תיאוריות? ספקולציות. לא, יפה. יש לך את הספקולציות? תביא את הספקולציות.
בוא נסכם. המסר שאני מנסה להגיד לך, אה? לא, אל תדאג. לא, אני אדבר לך גם על הפרגולה, אבל אולי פעם אחרת. לא, פעם אחרת. המסר, זה בפני עצמו. בסדר, ננסה את זה בפני עצמו. תקשיב, המסר שאני מנסה להעביר לך, זה תנסה לגשת אחרת לחיים באופן כללי. תנסה להסתכל על התהליכים הרגילים. למה זה ככה? דוגמה, למה יותר מתאים לי שהתמונה תהיה פה ולא פה? למה הוא אמר ככה? למה זה כתב ככה? הדברים האלה, כצוהר למה שיש מעבר. כן, אני מבין מה שאתה אומר, כבר אמרת לי את זה כבר, אבל למה שמתי את זה דווקא פה? אנחנו יותר מפעם אחת עשינו את הניתוחים האלה. עשינו את הניתוחים האלה, יותר מפעם אחת. לקחנו דוגמת התמונה ההיא, וניתחנו, למה זה בצבע אדום על העלים, וזה וזה, ומה משמעות שאתה עושים ניתוחים כאלה. תתחיל לנתח את זה. נתקע. ואז הדברים יתחברו לך. ואז אני מסביר לך, ואז הדברים יתחברו לך. אני מסכים איתך, אני מרגיש שזה כאילו ה... כן, זה המקום שאתה לא שוחה פה. כן. אני מרגיש שזה כאילו... זה החוליה החלשה. כן. זאת אחת החוליות החלשות. לפחות בינתיים זה שאני מרגיש, לפחות יש חוליות חלשות נוספות, זאת אחת החוליה החלשות. כן, זו החוליה המהותית, לפחות שאני מרגיש שאתה כאילו יותר חזק. עכשיו, אם אתה תעשה את זה, אתה פתאום תתחיל למצוא יותר עניין בדברים באופן כללי. דברים מתחילו יותר לעניין אותך. אתה תתחיל לשים לב לפרטים של דברים, לדקויות של דברים. אני מבין את הדברים, רק מנסה להגיד איך אני מולגש לזה, איך אני... אנחנו עשינו כמה דוגמאות. תן לי דוגמה, סתם, תן לי דוגמה, תן לי, על המראה. אני עכשיו סזרתי את המראה. דוגמה, 5 דקות. סזרתי את המראה. אני אתן לך תשובה. כן. אני אתן לך דוגמה למה אני מתכוון. אני אתן לך דוגמה. כן, אני רוצה להגיד. אם עכשיו נגיד, היית הולך לעשות קורס בעיצוב הבית. כן. אני מניח שהיית שומע שם תפיסות שונות, איפה כדאי לשים את הראי בחדר. יפה, את זה אתה צריך לגלות, את התפיסות האלה. את התפיסות העיצוביות, איזה שיקולים יש. אם עכשיו הייתי מביא לפה 10 מצלפים, אחד לא אומר לשים לי פה, אחד אומר לשים פה, אחד אומר לשים פה, אחד... את אותו חדר הוא מסדרים 10 צורות. הבנתי. זאת אומרת שהצורה הזאת היא ביטוי של שכל מסוים. את זה להבין. אוקיי, עכשיו לא, כאילו, קיבלתי איזה משהו. את הדברים האלה, את התחיי היום-יום. אמרת לי, אתה יודע, עוד דוגמה, יש פה בלוק, ואם הייתי פה כמה בנאים, מה הם יוסי? למה הם יוסי? אוקיי, תודה לי זה. נגיד תביא 10 מצלפים, תביא 10 ציירים. אפשר 10 ציירים, מה אתה אומר על הציור? אחד יגיד, מה היית משנה בציור? אחד יגיד, אם משנה את זה, שם משנה את זה, למה? מה הסיבה? זאת אומרת שזה שקלול של איזה, של משהו מסוים. זה נקרא לגלות את השכל שבדבר, אתה מבין את הכמובן? זה ברמת עומק בסיסית. באמת בסדר, כן, אני מקלט, ביום הזה שמעתי את הלא יודע, כי הוא כאילו, הוא... אין בעיה, לא, תברך אותו. תקלל את זה שלא הלכת איתו עד הסוף. כן. מה שאתה רוצה, זה לא משנה מה אמרת, רק אם לא יודע כלום, לא יודע כלום, זהו. לא, כאילו, אוקיי. טוב, בוא, אוקיי, בסדר, אני מביא לך דוגמה, תתחיל להתעניין בתהליכים גשמיים. כן, אני מבין מה שאתה אומר. למה השחקנים על המגרש, יש עכשיו משחק כדורגל, למה השחקן הוא עומד שם והוא עומד שם? למה? מאיזה סיבה? יש מאמן, המאמן אומר להם, לא, עכשיו תעמדו ככה, עכשיו תעמדו ככה, עכשיו תעמדו ככה, עכשיו אתה תעמוד פה והוא שם, עכשיו אתה... יש סיבה, לא סתם הוא עומד שם. בעצם אומר לי, להיכנס לראש לכל האנשים. של האומנים. אלוהים הוא האומן הראשי. והוא קיצר את החוכמה שלו לאינסוף בעלי מקצוע. זה אחרי זה, זה אחרי זה, זה. ועכשיו, ומה אלוהים באמת חושב? הוא חושב את מה שכולם חושבים בבת אחת. אז איך תגלה מה אלוהים חושב? אלא שאתה מבין, מה זה חושב? מה זה חושב? מה זה חושב? מה הוא חושב? למה הוא חושב ככה? למה הוא חושב ככה? למה הוא חושב? נגיד סתם, נגיד ניקח נושא של כדורגל. למה המאמן של הקבוצה הזאת, למה הקבוצה הזאת יותר מנצחת מהקבוצה הזאת? כי יש לה אסטרטגיית משחק אחרת, נגיד. הוא מסדר חלוצים פה, הוא מסדר בלמים פה, הוא מסדר זה פה, הוא מקשרים פה. יש פה, זה סוג של תפיסות, זה סוג של
זה לא מאבק רק על הכדור, זה מאבק על ברמה התפיסתית. האם הכי טוב זה להגן, או האם הכי טוב זה לתקוף, או האם הכי טוב להשקיע בשמירה, האם הכי טוב להגיד... יש פה מאחור הפילוסופיות שלמות על הטכניקות, איך לנצח את המשחק. זה לא רק מי ירוץ יותר מהר. יש פה עניינים תפיסתיים. אני מניח שלדוגמה, גם במולד לחימה, אתה יכול לראות את זה. זה לא רק למי יש יותר כוח. הוא נגיד משתמש יותר בלחפש את המקומות הרכים. הוא מחפש את הלתת יותר כוח. הוא מחפש... יש פה איזה תפיסות. זה לא מאבק בין מי יחנה את השני. כי יש פה עולם שלם של שיטה כזאת מול שיטה כזאת. טקטיקות, בדיוק. טקטיקות, בדיוק, בדיוק. אותו דבר לגבי, נגיד שעכשיו תראה שני אנשים רבים מכות. נגיד ששני אנשים רבים מכות, אתה תראה את זה. מישהו אחר את זה יגיד, מה הם עושים? הוא נתן להם גרוף, הוא נתן להם ביטה. רבים מכות. זה כמו אריץ שישמע מוזיקה לדוגמה. אני אגיד לו, זה שיר יפה, וזה מה שיר יפה. אתה לא רואה את הזיוף פה, אתה לא רואה את הזיוף פה, אתה רואה את זה, זה בכלל חלק. כן, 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 אבל אם אתה נגיד, תראה שני אנשים נגיד רבים, רגע, תגיד, רגע, זה איש מקצוע, זה ככה, זה ככה, זה למד אצל הוא, זה למד אצל הוא, זה משתמש בשיטה הסינית, זה משתמש בשיטה היפנית, זה שלוש שנים, זה אני רואה שיש לו שילוב של השיטה הזאת בשיטה הזאת, זה שילוב של זה, זה... זה אם היה בלי ללמוד ככה, אז מה קורה, מה לומד? הדברים פתאום הולכים לקבל משמעות. אותו דבר לגבי זה. מה יש מאחורה? למה? עכשיו, כל דבר אתה יכול לתאם בזה. עכשיו, זה תשקיע את המסה של הלימוד. כן, זה גם, אתה יודע, בעבודה, זה היה לי קטע מצחיק. התחלתי לשאול את זה למישהו ש... אתה מתעסק בתכנות אצלנו. התחלתי לשאול אותו, למה ככה? למה ככה? למה ככה? ופתאום פלטתי שהוא עצמו קלט שיש איזה בג במערכת, אבל יאללה, וואללה, לא שמתי לב לזה, לזה. ואז הוא אומר לי, טוב, טוב, תירגע עם הלמה שלך, אתה הולך לזוז לי פה, סע להגיד. כי יש לו עכשיו יותר מחויב לפתור את הבעל. לא, אתה לא מבין את זה, לא, כאילו, נלחצים מהלמה יותר מבין. בסדר, הבנתי, טוב, אני אשאל את עצמי, אני קודם נשאל את זה, בסדר. עוד שיש כאלה שיותר שותפות. כן, אלה שהם אנשי מקצוע יותר עצמיים.